קודם כל, ברוכים הבאים לכנס בחינת הוצאות ישירות והשקעות אלטרנטיביות. הכנס נערך על ידי מרכז יששכר ובתיה פישר לממשל תאגידי ורגולציית שוק ההון, ועל ידי מכון קסירר למחקר בחשבונאות. אנחנו בשיתוף פעולה פורה של הפקולטה למשפטים והפקולטה לניהול על שם קולר באוניברסיטת תל אביב. אז קודם כל אני רוצה לברך את כל המשתתפים ומצטרפים שיש לנו, אנחנו באמת עם קהל משתתפים מאוד מאוד גדול. האמת שאני נאלצנו להעביר את זה לזום, אבל אם לא היינו נאלצים להעביר לזום, אז לא היה מקום אפילו באולם. אז קודם כל אני מודה ושמח לכל אלה שבאו. אנחנו נתחיל עם שני דברי ברכה. הראשון נבצר מפרופסור שרון חנס, דקן הפקולטה למשפטים, להיות איתנו, כי הוא מסיבה אישית בלונדון, ובמקומו שותפי לארגון הכנס, פרופסור אסף חמדני, מהפקולטה למשפטים. אוקיי, תודה רבה דן, כאילו לא מספיק כובעים יש לי באירוע הזה, אז גם אני עכשיו אגיד דברי ברכה קצרים בשם הדיקן שלא יכול היה להיות כאן. אז אנחנו בפקולטה למשפטים עוסקים בחקר המשפט, אבל אחד מהתחומים שבהם אנחנו מובילים לא רק בישראל אלא מחוץ אליה זה התחום של חקר המשפט העסקי. המחקר אצלנו בנושא הזה מרוכז במכון יששכר ובתיה פישר לממשל תאגידי, ואנחנו מברכים על האירוע לא רק בגלל שהוא אירוע שמשלב הרבה מאוד דיסציפלינות מתחום שוק ההון והרגולציה של שוק ההון, אלא גם בגלל שאנחנו תמיד שמחים להזדמנות לשתף פעולה עם בית הספר לניהול, ובייחוד עם מכון קסירר למחקר בחשבונאות. אז אנחנו שמחים על שיתוף הפעולה, מצטערים על זה שאנחנו הפעם יכולים לארח אתכם רק בזום, ואני אומר את זה לא רק בגלל ש... או על אף שמכון קסירר לקח על עצמו לממן את הכיבוד אם היה אירוע, ואני מודה באמת למכון קסירר, לדני ולאליזה על זה שהם הרימו את הכפפה ולקחו על עצמם למעשה כמעט את הכל בארגון האירוע הזה, חוץ מאת הלוגו שאנחנו סיפקנו של מרכז פישר. אז תודה רבה לכולם, ואנחנו מקווים לדיון פורה ומעניין. דקן הפקולטה לניהול, תודה אסף. דקן הפקולטה לניהול, הפרופסור משה צבירן. משה? אני במיוט, סליחה. אז מההתחלה, שלום לכולם ואחר צהריים טובים, זה תמיד כיף לברך שני, כי הראשון אמר לפחות 90% ממה שרציתי להגיד, ובכל זאת, אז באמת וולקאם לכולם לכנס, אני מצר יחד עם עמיתי על העובדה שזה בזום, זה לא יעזור, זה לא אותו אפקט כמו כנס פנים אל פנים, אבל בצוק העיתים זה מה שיש, וכולנו יודעים ורואים מה קורה בחוץ. קודם כל אני רוצה לנצל את הבמה, מכיוון שאני לא עסקתי בארגון הכנס, אז זו ההזדמנות שלי להגיד תודה לכל מי שהיה שותף א' בארגון שלו, וב' לכל מי שנמצא פה ברמת הדוברים והדיסקסנט. אז אני רוצה להוסיף תודות לכולם, לדני, לאסף, לאליזה, ולכל מי שהיה שותף להכנה של הכנס. בדרך כלל שאנחנו מדברים על מכונים בפקולטה לניהול, ואני מניח שזה נכון גם בחלק גדול במשפטים, למכונים יש עד שלוש רגליים, שאחת עוסקת במחקר, השנייה בסיוע בהוראה, והשלישית זה ב-outreach וב-engagement עם הקהל, בין אם זה קהל אקדמי ובין אם זה קהל מהעולם העסקי. יש לנו פה דוגמה פנטסטית לשיתוף פעולה בינינו לבין הפקולטה למשפטים. עכשיו, זה נכון שבאופן גיאוגרפי בתוך הקמפוס אנחנו גם די שכנים, אבל זה הרבה יותר מזה, זה בראש ובראשונה שיתוף בין אנשים, לא בין פקולטות, ויש לנו פה דוגמה פנטסטית לאנשים שעובדים יחד, יש לנו המון שיתופי פעולה יחד עם אסף ויחד עם אנשים אחרים בפקולטה, אז זה תענוג להביא את הידע המצרפי לכאן. אני רוצה לברך את הוועדה המייעצת לממונה על שוק ההון, ביטוח וחיסכון, שעסקה בנושא של בחינת ההוצאות הישירות והשקעות אלטרנטיביות. אני, חוץ מהעובדה שאני אכבה את המצלמה, כדי שלא תחשבו שאני באמת בדשא, אני אקשיב בעניין רב לדיון ואחרי זה גם לפאנל.
ואני מאחל לכולנו ערב מהנה, ונשמח לשמוע את התובנות. אז הכדור עובר אליך דן, ושוב תודה לכל מי שעסק במלאכה. תודה, תודה משה. חברים, לפני שנתחיל בהצגת הדוח, אני רוצה לנצל את ההזדמנות רק לעוד דבר אחד. בפקולטה לניהול, החל מלפני שנה, אנחנו מקיימים התמחות בביטוח ואינשורטק לתלמידי MBA במסגרת התואר השני. הביקוש להתמחות הזאת הולך וגדל, גם מספר הקורסים בה הולך וגדל בהתאם. אנחנו למיטב ידיעתי בית ספר למנהל עסקים היחיד בארץ שיש בו התמחות כזאת, ואני חושב שכל הנושא הזה של מחקר בנושאים האלה, הוא חשוב לא רק להגדלת הידע בנושאים האלה בכלל, אלא גם לשיתוף הפעולה עם הסטודנטים, עם התעשייה, עם אנשי שוק ההון בכלל. נחזור לענייננו. הנושא הזה של הוצאות ישירות והשקעות אלטרנטיביות מעסיק את הפיקוח, את ועדות ההשקעה, את העמיתים, את כל שוק ההון כבר כמה שנים טובות. אני מברך ומודה לדוקטור משה ברקת שמינה את ועדת המומחים הבלתי תלויה, זה מאוד חשוב להגיד, הבלתי תלויה, שבחנה את הנושא, ואני רוצה להזמין את פרופסור איש היפה מהאוניברסיטה העברית, שעמד בראש הוועדה להציג את הדוח וממצאי הוועדה. אני אזכיר שהדוח הוא דוח ציבורי, כל אחד אני בטוח קרא אותו ועיין בו. פרופסור יפה, הבמה שלך. אוקיי, אז קודם כל תודה רבה למארגנים, תודה לדני ותודה לאסף, ותודה לכל האנשים שבאו, אני מאוד שמח שאתם מתעניינים בזה, ומאוד רוצה לשמוע מה אתם חושבים בכל הדרכים האפשריות, במייל, בצ'אט וכן הלאה, זאת טיוטה, ואנחנו באמת באמת רוצים לשמוע. לפני שאני אתחיל, אולי אני אציג את חברי הוועדה, שהשתתפו בכתיבת הדוח, כולם עושים את זה בהתנדבות, יש להם עיסוקים אחרים. פרופסור אתי איינהורן, פרופסור זה לפי סדר א' ב' של שמות המשפחה, אם תהיתם, כן? פרופסור אתי איינהורן, פרופסור לחשבונאות באוניברסיטת תל אביב, פרופסור אלון ברב, פרופסור למימון באוניברסיטת דיוק בגולה הדבויה, פרופסור אסף חמדני שפה בכובע של מארח, היה חבר בוועדה לפני כ3 חודשים, משפטן בתל אביב, אם לא ידעתם, דוקטור נדין בודו טרכטנברג, שהייתה משנה לנגידה קרנית פלוג, ועכשיו מלמדת במרכז הבינתחומי, מיכל אבדי בויאנג'ו, שגם הייתה חשבת הכללית וגם הייתה יושב ראש פסגות, אחד מבתי ההשקעות הגדולים, ודוקטור הראל פרימק, שהוא פיזיקאי וסטארט-אפיסט, ומעורב בכמה ארגונים ללא מטרת רווח של צרכנות פיננסית. אני לא יודע מה בדיוק הרקע של המשתתפים, אז אני מנסה לכוון לאיזה אמצע כזה. אני מניח שכולכם מכירים את מערכת החיסכון הפנסיוני בישראל פחות או יותר, הדוח מוסק בלבל של החיסכון הפנסיוני מעבר לרובד הבסיסי של הביטוח הלאומי, ואתם יודעים שבמערכת הזו יש הסדרה וחקיקה של המדינה, אבל ניהול על ידי גופים פרטיים, שמציעים מוצרים מורכבים בדרך כלל, גם במובן זה שהם מציעים חיסכון שפירותיו יוודאו רק בעוד הרבה שנים, משולב עם ביטוח, והם עושים את זה במגוון של מוצרים, שאת ההבדלים ביניהם אתם מן הסתם יודעים, אבל החוסך אולי מתקשה בהם, כך שזה שוק שיש בו פערי מידע בין החוסך או הקונה לבין המוכרים או מנהלי החיסכון, ואני אחזור לעניין הזה, ובנוסף זה גם שוק שמתקיימים בו ריבוי של מחירים, גם לזה נחזור, דמי ניהול שנגבים בכמה הזדמנויות ועוד הוצאות, ואתם, אני מניח, יודעים גם שסכומי כסף עצומים הולכים לענף הזה, בין השאר בגלל חוק פנסיית חובה ומסיבות אחרות. לעניינה של הוועדה,
הוועדה עוסקת במה שמכונה הוצאות ישירות לניהול השקעות, שזה שם כללי להוצאות שמנהלי החיסכון הפנסיוני מוציאים כדי לבצע השקעות שמתבצעות בהרבה מקרים באמצעות מתווכים, כמו קרנות פרייבט אקוויטי, קרנות הון סיכון ואחרות. ההוצאות האלה מוגבלות בתקנה שעכשיו פג תוקפה ללא יותר מ-0.25% מערך התיק של החוסך. בפועל הגופים המוסדיים מוציאים משהו כמו 0.16 או 0.15 בממוצע על כל סוגי ההוצאות האלה, כשמתוך הסכום הזה כמחציתו פחות או יותר הם הוצאות על דמי הניהול של המתווכים האלה. בנוסף, בקטגוריה של הוצאות ישירות, יש פעולות של, אתם יכולים לחשוב עליהן, כי עמלות קנייה ומחירה של נכסים סחירים ושאינם סחירים, אלה בדרך כלל מדובר על סכומים קטנים יחסית ודי קבועים על פני זמן, שאינם מוגבלים במגבלת ה-0.25. עכשיו, התקנה שמתוקפה המגבלה הזו הופעלה פקעה, הממונה דוקטור משה ברקת הקים ועדה ציבורית, זה אנחנו, לא ידענו למה אנחנו נכנסים כשהתחלנו את זה, זה הייתה אמורה להיות בדיחה, אבל אני לא שומע את התגובות שלכם. הנה כמה מהאישיוז שהוועדה נדרשה להם. ראשית, גובה המגבלה הזו הוא שרירותי, הוא לא נקבע על סמך איזה ניתוח אנליטי. גם המושג הוצאות במתווה הקיים הוא שרירותי, אתם יכולים לחשוב למשל על קרן הון סיכון שהיא שותפות, ואז דמי הניהול בה נחשבים להוצאות, לעומת אותה קרן אילו הייתה חברה שכירה, ואז ההוצאות הן חלק ממחיר המניה. גם המושג הוצאות הוא לא מושג, הוא מושג אולי יותר, אני אוהב להעליב את עמיתי אסף חמדני, הוא לא מושג כלכלי, אולי מושג של משפטנים, לא ברור מה בדיוק אמור להיכלל במושג הוצאה, ואני אחזור לזה. ובנוסף, במצב העניינים הנוכחי, אין קשר ברור או אין מידע שמאפשר לחוסך לדעת מה הקשר בין ההוצאות שהם יזקפו לחובתו לבין התשואות. עכשיו, מעבר לזה, כל נושא ההשקעה, או השקעות היקרות, או בפרט ההשקעות בקרנות השקעה פרטיות, מעורר ויכוח גדול. אני פה רק בבולט פוינטס מתאר לכם נושאים שעלו בפני הוועדה, כן? יש הטוענים שאם אי אפשר יהיה להשית על החוסך את העלויות של ההשקעות האלה, תהיה השקעת חסר באפיקים. האלה מידך אחרים אומרים שאם אפשר יהיה להשית על החוסך את העלויות האלה, תהיה השקעת יתר. יש טענה מוסרית אם תרצו, שמנהל החיסכון הפנסיוני מקבל תשלום על ניהול כל התיק, מוציא את חלקו למנהלים חיצוניים, הוא מקבל דמי ניהול גם על החלק הזה. יש דיון אולי יותר מעניין לכלכלנים על גבולות הפירמה או ההתמחות, מה מוצדק למנהל חיסכון פנסיוני להוציא החוצה? האם יש הבדל במהות הכלכלית בין שימוש במנהל השקעות חיצוני, לעומת שימוש במנהל שכיר? האם יש הבדל בין תשלום לספק חיצוני של קפסולות קפה לבין תשלום למתווך, נניח קרן הון סיכון שמנגישה השקעה בהייטק? זה רק, הנושאים האלה מופיעים בדוח, ואני אומר בסוגריים, אני מאוד אשמח אם תקראו לפחות את פרק א', שמציג את הדברים האלה באופן קצת יותר רגוע וקצת יותר מאוזן מהכותרות בעיתונים. מעבר לדברים האלה יש טעונים בעד ונגד עצם ההשקעה באפיקים האלה, נכסים לא נזילים בכלל, בקרנות השקעה בפרט, האם הם מועילים לפיזור התיק, האם כדאי להשקיע באפיקים שאינם מפוקחים על ידי אף ממשלה בשום מדינה, מה יקרה אם הם יקרסו, אמפירית האם התשואה באפיקי ההשקעה האלה מצדיקה את העלויות והיעדר הנזילות והסיכונים, האם הם באמת מפזרים את התיק, האם כל הנכסים האלה מקשה אחת, ומתודולוגית איך בכלל צריך למדוד את הדברים האלה, מה לעשות עם התשואה והסיכון באפיקים האלה, אני אגיד עוד מעט משהו על מושג ה-PME, שהוא הסטנדרט בספרות העצומה בנושא הזה.
עוד כמה דברים אמפיריים בקיצור, אני אחזור על המנטרה הזו, אבל ההמלצות בעצם לא תלויות בחלק האמפירי. החלק האמפירי הוא כיוון שהתעוררו שאלות בנושא הזה, אבל אני אנסה לשכנע אתכם שההמלצות מתאימות בלי קשר למספר כזה או אחר. בעשורים האחרונים הגידול בהשקעות באפיקים האלה, הנכסים הלא סחירים ובפרט קרנות ההשקעה הפרטיות גדל מאוד גם בארץ, גם בחול. תוספת התשואה באפיקים האלה מעבר להשקעה בנכסים סחירים בעשור האחרון הייתה יחסית נמוכה בהשוואה לעשורים קודמים, תכף תראו. ויש עוד שאלות שעולות בהקשרים האלה, שאלה אחת שאני אזכיר בהמשך, האם יש מנהלים בתחומים האלה שהם באופן עקבי יותר טובים מאחרים, ומי יכול להגיע אליהם, זה מה שמכונה בעברית שיחה, בעיית האקסס. הנה דוגמה, הדבר הזה לקוח מעבודה של סטיב קפלן בשיקגו, היא מציגה את מושג ה-PME, שאני אחזור אליו, PME זה Public Market Equivalent, בלי להיכנס לטכניקה, תחשבו על תרגיל מחשבתי, שבו לכל שקל שאתם שמים בקרן השקעה פרטית, אתם בוחנים מה היה קורה, אילו הייתם שמים את אותו השקל באותו תאריך במדד שכיר, בדוגמה הזו ה-S&P, ופה אתם רואים בממוצע, כן, בקצה הגרף, PME של 1.1, זה אומר שעל פני חייהם של קרנות ה-Private Equity שאתם רואים בגרף הזה, הם נתנו בממוצע משהו כמו 1.1 או 10% יותר מה-S&P על פני כל חיי הקרן, 7 או 10 שנים, אני לא נוקט עמדה אם זה הרבה או מעט, אתם תחליטו, ופה אתם רואים את הפערים בין הקרנות שמכונות the top quartile או upper quartile לבין החציון, וזה מחזיר את השאלה ש... נגיד, ניגע בה בקיצור, האם מנהלים ישראלים מסוגלים להגיע לטופ קוורטייל של קרנות ההשקעה. אני אגיד עוד שני דברים קצרים יחסית על דברים אמפיריים, אני רוצה לחזור על המנטרה הזו, שגם אם אתם חושבים שאפשר היה לחשב אחרת, וגם אם אתם לא מסכימים עם חלק מהדברים, נראה לי שעם ההמלצות העיקריות תוכלו להסכים, כי הן עוברות בלי קשר למספרים האלה, המספרים האלה הם יותר רקע או סקרנות. יש דבר אחד אולי שמבוסס על המספרים ואני אגיד אותו תכף. תרגיל אחד שאנחנו עושים הוא תרגיל של חישוב אלפא או תשואה עודפת של מנהלי החיסכון הפנסיוני בהשוואה לארבעה גורמי סיכון מרכזיים, מניות בארץ, מניות בחול, אג"ח ממשלתיות ואג"ח קונצרניות. אנחנו מוצאים שהארבעה האלה מסבירים במונחי ארבע ריבוע יותר מ-90% משונות התשואה, ונשאר אחרי כן עודף, מה שאנשי מימון קוראים לו אלפא, שהוא קטן וחיובי ברוטו ואפס נטו, כן? פה אתם יכולים לראות את זה, ואם תרצו המצגת תהיה זמינה גם אחר כך דרך דני. מה זה אומר? זה אומר שקרן פסיבית או עוקבת מדדים, יכולה להגיע די קרוב לניהול התיקים הקיימים, וכמובן אפשר לכלול בה יותר מארבעה גורמי סיכון. מה מסביר את האלפא הזו? אם תרצו נחזור לזה בסוף. חלק מזה היא השקעה בנכסים לא סחירים, וחלק מזה היא גורמי סיכון אחרים, גם נכסים לא סחירים היא סוג של גורם סיכון, כמו אג"ח של חברות קטנות, אג"ח מסוכנות וכן הלאה וכן הלאה. אני אגיד עוד מילה שבין מנהלי הפנסיה הישראלים, את זה אתם יודעים, כמעט אין persistence או עקביות בהצלחה בניהול מעבר לתקופת זמן מסוימת, הגיבורים של הענף מתחלפים. בסך הכל זה בעצם מה שהייתם מצפים לראות, 50 שנה של ספרות על שווקים פיננסיים, פחות או יותר הדברים האלה. עכשיו אני אגיד משפט ורבע על עניין ה-PME, שוב ה-PME, תרגיל מחשבתי שאומר כמה הייתם מקבלים לו הייתם משתמשים באותם הכספים שהושקעו בקרנות השקעה פרטיות לסוגיהן, במדד שכיר כלשהו שעולה בדעתכם, תל אביב, ה-S&P, נסדק, ראסל וכן הלאה, התשובה לדבר הזה באופן מאוד גס, זה בעשור האחרון, סך קרנות ההשקעה שמוסדיים ישראלים השקיעו בהם,
נתנו קצת יותר ממדד תל אביב, קצת פחות ממדד ה-S&P, ויש עוד אמירה שאם תרצו נחזור אליה, הייתה הצלחה קצת יותר גדולה בקרנות ההשקעה הישראליות מאשר הזרות, שזה קשור אולי לסוגיית האקסס למנהלים הטובים ביותר. פה יש לכם דוגמה למספרים, אתם יכולים לבהות בהם אחר כך, קופות הגמל למשל של חברה א' באגרגט, השיגו PME קצת יותר גבוה, ב10% יותר גבוה מתל אביב, וקצת פחות מן ה-S&P. עכשיו חלק מכם, אני בטוח שבקהל אני לא רואה, העירו כל מיני הערות על הדבר הזה, מה לעשות עם קרנות מוטות אג"ח, מה לעשות עם קרנות שעדיין קיימות ומשתמשים בערך הנכסים המדווח שלהם, אין לי זמן להיכנס לזה, אבל לא זה ולא זה לא משנה, קרנות האג"ח הן יחסית מעט כסף בעשור האחרון, וקרנות שעדיין יש להן נט אסט ואליו חיובי, זה קרנות, הכחול זה קרנות אקוויטי, כן? גם אם תתעלמו ותסתכלו רק בפרייבט אקוויטי וונצ'ר קפיטל מול כמה מדדים, אתם מקבלים פחות או יותר את אותו דבר, קצת ביצועי חסר מול המדדים באמריקה, קצת מעל תל אביב, הקרנות הישראליות קצת יותר טובות מהקרנות הזרות. עוד משפט על האמפיריקה כדי שאני אגיע להמלצות בזמן, אתם יכולים לשאול האם בכל ההשקעה הזו יש ערך גם אם התשואות הן לא יוצאות מן הכלל, האם יש בזה פיזור סיכון. יש על זה דיון ענק בקרן, בדוח של קרן העושר הנורווגית, שהיא המשקיע המוסדי הגדול בעולם. יכול להיות, אם אתם חושבים שהאפיקים האלה מאפשרים חשיפה לענפים שאי אפשר להגיע אליהם בדרך אחרת, אני לא בטוח. זה מאוד קשה למדוד, כי אין מחירים או בטות לענפים האלה. הדבר היחיד שאני אגיד פה, הוא שאנחנו מדברים על פיזור סיכון אמיתי, לא על פיזור סיכון חשבונאי, כן? זה שלא רושמים את הצורות כל יום, לא אומר שאין סיכון או אין תנודות. אנחנו רוצים לדעת האם במרץ 2020, באמת יכולתם למכור קרן פרייבט אקוויטי, כשכל המניות ירדו, זה פיזור סיכון. תשובה על זה אין חד משמעי. אוקיי, אז זה אם תרצו רקע, עכשיו אני רוצה להגיע להמלצות ולדבר עליהן בנחת, אני חושב שהן בלתי תלויות ברוב הוויכוחים על אם ה-PME הוא 1.1 או 1.15. התכלית של הוועדה היא לנסות לשפר את המצב במערכת בשני מובנים. האחד, חזרה להתחלה, זה שוק ניהול החיסכון הפנסיוני, הוא שוק שקשה בו לקיים תחרות מלאה, בעיקר בגלל פערי המידע בין הקונים החוסכים למוכרים, אז אנחנו מנסים לעשות משהו בחזית הזאת, והדבר השני הוא ליישר עוד קצת את התמריצים של מנהלי החיסכון הפנסיוני עם אלה של החוסך. ותוך כדי זה יש לנו מטרה לשפר את המידע לחוסך ולתת לו יכולת בחירה. אגב, אני מדלג פה על חלק מהשקפים שאתם מוזמנים להסתכל בהם אחר כך. יש אם ככה בדוח שלוש המלצות עיקריות ועוד כמה קטנות. הראשונה הוא שינוי של מבנה דמי הניהול בענף, הוא מעבר במידת האפשר למחיר אחד ידוע מראש וכולל הכל, גם את ההוצאות לסוגיהם. שתי הבהרות על זה, ראשית המצב הקיים שבו אדם משלם שלושה מחירים, מהפקדה, מצבירה ועד מראש ואת ההוצאות בדיעבד, הוא מצב שאני חושב לא רצוי מבחינת השקיפות ויכולת ההשוואה של המחירים. שנית, משהו שאנשים לפעמים טועים בו, המעבר לגביית מחיר אחד ידוע מראש, אין משמעותו שהחברה המנהלת תישא בהוצאות, אלא, אני אחזור על הנקודה הזו, הגוף המנהל תהיה לו מדיניות השקעה, הוא יחליט מראש מה העלויות או ההוצאות שכרוכות בה, ויגבה אותן באופן שקוף מן החוסך. במובן הזה אנחנו חושבים שהשקיפות תעודד תחרות והשוואת מחירים. ההמלצה השנייה היא עידוד מסלולי השקעה פסיביים, המילה פסיביים היא לא טובה, יותר טוב עוקבי מדדים, שכל אחד מהם יעקוב אחרי מספר מאוד גדול של מדדים סחירים. במסלולים האלה העלות תהיה זולה, ולא יהיו ניסיונות לא לניהול אקטיבי ולא לנכסים לא סחירים, אם תרצו זה יהיה בנצ'מרק.
יכול להיות שאפשר גם לדמיין שמתווכים זרים יפעילו את המסלולים האלה. וההמלצה השלישית היא ברוח המלצות של ה-OECD ויישומים במדינות ה-OECD שונות, בפרט ביפן, מתן אפשרות לגופים המוסדיים להציע מסלולי השקעה עם דמי ניהול מבוססי ביצועים, לא כמו בתוכניות הביטוח הישנות, אלא פה מדובר על משהו שיחושב באופן סימטרי, מעל ומתחת למדד ייחוס, על בסיס רב שנתי. אני אגיד רגע במילה, גם אם אתם מאמינים באמונה שלמה בניהול אקטיבי, לא צריכה להיות בעיה לכם להסכים להמלצות האלה, לא לתגמול מבוסס ביצועים, לא לקרן פסיבית שתתחרה בכם בצד, וגם לא לשקיפות בדמי הניהול. יש עוד שלוש המלצות, אם תרצו, קטנות יותר. אחת היא קשורה לעניין השקיפות, אני לא ארחיב עליה, גם באמצעים האינטרנטיים, גם בדיווחים, גם כלפי החוסך, גם כלפי הרשות המפקחת. המלצה נוספת היא שיפור הליכי ההחלטה של ועדות ההשקעה של הגופים המוסדיים, בכל הנוגע להשקעה בקרנות השקעה לא סחירות. אני אפרט על זה עוד רגע, אבל הרעיון המרכזי הוא שבמועד ביצוע ההשקעה, תיבחר אלטרנטיבה היפותטית, שאתם חושבים שהיא האלטרנטיבה או החלופה לקרן השקעה פרטית, ואתם או מי שמכם בוועדת השקעה, יוכל להשוות בדיעבד את הביצוע של הקרן שבחרתם מול האלטרנטיבה שאתם חושבים שהיא רלוונטית. והדבר האחרון הוא דווקא על רגע ריבוי האפשרויות והבחירה של החוסך ופערי המידע, זה לא בליבת הדוח, אבל היה נחמד אילו הייתה לחוסך גישה לייעוץ אובייקטיבי וזמין וזול וכן הלאה. אני אגיד עוד כמה מילים, כי נשארו לי 5 דקות בערך, לגבי המחיר כולל הכל, או המחיר האחיד, פישוט המחיר, הכוונה היא שבאפיקים האלה, שהם המשך של המסלולים הכלליים הקיימים היום, תיתכן השקעה באפיקים לא סחירים, או באפיקים יקרים, אבל במקום מגבלת ה-0.25 האקסוגנית, תהיה מגבלה שכל גוף יקבע לעצמו במסגרת מדיניות ההשקעה, והוא יגבה את ההוצאות או את דמי הניהול במסגרת כזו. בתוך הדוח יש דיון שלם שאין לי זמן להיכנס אליו, על הקשיים ביישום הדבר הזה, יש כל מיני קשיים, אני אשמח לדבר על זה בשלב השאלות, או אם תקראו בדוח, יש כמה וריאציות בדוח של פישוט המחיר משלושה המחירים הנהוגים היום, למשהו יותר שקוף ויותר ידוע מראש. לגבי הקרן עוקבת המדדים, גם פה יש כל מיני שאלות, אולי המעניינת ביותר זה מי יבחר להציע מסלולים כאלה, האם זה קשור לקרנות ברירת המחדל, לגופים שמייצרים תעודות צהל, לכניסה של מתווכים זרים, שוב נחזור לזה אם יהיה זמן בסוף. לגבי המסלולים, הצעה למסלול עם דמי ניהול מבוסס ביצועים, שוב העיקרון פה הוא סימטריה מעל ומתחת מדד ייחוס וחישוב על בסיס רב שנתי, גם פה יש שורה של בעיות ביישום, שוב נחזור לזה בסוף אם יהיה לכם זמן וחשק, אולי החשובה ביניהם היא האפשרות לניצול לרעה של מערכת התמריצים ואיך אפשר למנוע את זה על ידי פיקוח ומדידה. זה שקף שאני אעשה טיפה יותר לאט, דווקא על רקע הכותרות למיניהם, אני רוצה להגיד מאוד ברור מה כתוב בדוח ומה לא, בסדר? הדוח לא אומר, כמו שעושים זה, אני לא אומר, אני מדגיש, שלא כדאי או לא ראוי או לא צריך להשקיע בנכסים אלטרנטיביים או בקרנות השקעה. הדוח כן אומר שיש היגיון להתאים את הציפיות לתשואה בקרנות האלה, למציאות שבה יש תחרות מאוד קשה על ההשקעות האלה, ואין שם ביצי זהב שאפשר לאסוף כל בוקר, או להגיד 3 פעמים פרייבט אקוויטי ויורד מן מן השמיים. אז הדוח ממש לא נגד ההשקעה הזו.
הדוח גם מצביע משהו שהזכרנו קודם, על מציאות שבה ייתכנו פערים עצומים בביצועים בין קרנות שונות, הרבעון העליון לעומת השאר, ומציע לוועדות ההשקעה לקחת את זה בחשבון בהחלטות שלהם. והדבר השלישי הוא לחשב את התשואות לא על בסיס IRR, ש-20 שנה אנחנו מלמדים שהוא לא ראוי, אלא על הבסיס אקטואלי או הסטנדרט הקיים היום, שהוא ה-PME ביחס לאלטרנטיבה רלוונטית, ו-going forward זה אלטרנטיבה שאתם תבחרו, לא אלטרנטיבה כמו בתרגיל הזה שאנחנו בחרנו. הדבר השני שהדוח לא אומר, הדוח לא ממליץ לבטל את הניהול האקטיבי, לא אומר שהוא אין בו שום דבר מהדברים האלה, אבל הדוח כן אומר שצריך להתאים את הציפיות, גם במקרה הזה, למה אפשר לצפות להשיג בעולם שבו השווקים לנכסים הפיננסיים מאוד תחרותיים, גם אם יש, אתם מאמינים שיש, ארביטראז' או תשואה עודפת, או איך שתרצו לקרוא לזה, חלקכם מאמין בזה וחלקכם לא, זה בסדר, 50 שנה הספרות מתווכחת על זה, אני חושב שלגיטימי לא להסכים ולגיטימי לתת לחוסך את האפשרות לבחור בניהול שלא עושה את כל הדברים האלה, בקרן עוקבת מדדים שלא מנסה לעשות סטוק פיקינג ולא מנסה להיכנס להשקעות בלתי סחירות. על הדברים האחרים, על השקיפות לא נדבר, לא כי זה לא חשוב, אלא כי זה די, אני חושב, מובן מאליו. על הליכי קבלת ההחלטות בוועדות ההשקעה, אנחנו מאוד היינו מציעים שאם אתם שוקלים להיכנס לקרנות האלה, או עם ועדות השקעה, כדאי להסתכל במאגרים בינלאומיים שמדרגים אותם, ואני חוזר על אותה מנטרה, להציג בעיניכם מהי האלטרנטיבה, שמולה אתם תשבו בדיעבד אם ההשקעה הזו הייתה מוצלחת או לא. מערך הייעוץ האובייקטיבי, שוב, לא שזה לא חשוב, אבל בדקה שנשאר לי אני לא אדבר על זה, אני חושב שזה מאוד חשוב דווקא, משום שיש סתירה מסוימת ברוח הדוח בין הטענות שהחוסכים הם סובלים מפערי אינפורמציה, לבין הניסיון לתת להם יותר כוח ויותר בחירה, אז ייעוץ אובייקטיבי חשוב בעינינו, והדבר האחרון שאני אגיד בדקתי האחרונה, אבי בן בסט ואחרים כבר 15 שנה לפחות מסתובבים הטענה שרשות שוק ההון ביטוח וחיסכון היא underfunded ו-understaffed בהשוואה לרשויות המפקחות האחרות, וזה למרות שהיא מפקחת על סכומי כסף גדולים ועל מכשירים פיננסיים מסובכים כמו חלק מאלה שדיברנו עליהם, ואני חושב שזאת הזדמנות להגיד שיהיה רעיון טוב אם הרשות הזו תקבל את המשאבים שהיא צריכה כדי לבצע את העבודה שלה כמו שצריך. נדמה לי שבדיוק 5.35, דני. כל הכבוד. ישי, תודה רבה מאוד. אני חושב שהבהרת הרבה נקודות שלא היו ברורות דיין קודם, אז תודה רבה. אנחנו נעבור לפאנל המגיבים, יש לנו פאנל של קבוצת מגיבים מכובדים, אסף, בואו. כן, אז אני אתחיל, אני רק אגיד שהרעיון המקורי של דני ושלי היה שהמגיבים ככה יתחילו את הדיון ויהיה לנו דיון בהשתתפות הקהל, לצערנו שוב בגלל הפורמט זה לא הסתייע, וגם שהיו פה הרבה אנשים שמתאים היה להזמין אותם, ולצערנו בגלל מגבלות הזמן והמקום נמנע מאיתנו, והערה הכללית אחת למגיבים. רגע, אני מפריע, מישהו עוקב אחרי השאלות בצ'אט למטה, כדי שאפשר יהיה לענות עליהם? אנחנו משתדלים ככל שהזמן יספיק. כן, אז אני אגיד רק, אני אבקש מהמגיבים שלנו ללמוד דוגמה מיור הוועדה, ולעמוד בזמן שביקשנו מכם, כדי שבאמת נוכל גם להגיע אולי להתייחסות השאלות. אז הדובר הראשון שלנו הוא פרופסור מנחם ברנר, מ-NYU, וגם היום יו"ר הוועדה מייעצת לרשות שוק ההון, פרופסור ברנר, בבקשה. אני התבקשתי להעיר על דוח הוועדה, ואני, האמת, אני חייב להגיד שדי התלבטתי, כי יש לי פה איזה בעיה בפוטנציה של איזשהו קונפליקט אוף אינטרס, כי יושב ראש הוועדה מייעצת לרשות שוק ההון, אז אני אשתדל להימנע מ
הערות בנושא מה צריך לעשות או מה לא צריך לעשות מבחינה רגולטורית, אני יותר אתייחס לעניין המחקרי של הדוח. אז אני הכנתי, אמרו לי להכין 8 דקות, אני רוצה להגיד שמה שאישה הציג פה חסך לי כמה דקות, כי העברות של ישי באמת שבדוח הם לא היו, ועשיתי פה איזושהי רשימה של דברים שאני רוצה לדבר עליהם, אבל ישי הביא את זה יפה מאוד. נעשתה פה באמת עבודה מקיפה, ואין באמת זמן להתייחס לפרטים, וכמו שישי אמר, חלק מההמלצות ממש לא, כי אפשר היה לכתוב אותם בלי בכלל, בלי המחקר הזה, אבל למשל, אחת ההמלצה המרכזית של הנושא של עידוד השקעות פסיביות, כמובן היא גם תוצאה של המחקר והעבודה שנעשתה. אבל אני חייב להגיד פה, למרות שכפי שאמרתי, מה שישי הבהיר ובאמת ברור לכולם, דוח הוועדה כפי שאני קיבלתי אותו, אני חייב להגיד, נראה כמו טיוטה מאוד ראשונית. יש בדוח הרבה מאוד כפילויות, וחלק מהכפילויות אפילו לי נראה כדברים שלא עקביים, סותרים וכולי. למשל, יש בפרק, רק בתור דוגמה, הפרק הראשון מדבר על הדעות לכאן ולכאן בנושא, מהצד התיאורטי, בנושא של פרמיה לאי סחירות, והאם יש פרמיה לאי סחירות, וכל מבחינה תיאורטית, לא מבחינה אמפירית, ולאחר מכן, יותר מאוחר, בפרק ד', זה די חד משמעי, ואני מסכים עם זה אגב, שבאמת צריכה להיות פרמיה לאי סחירות. עכשיו, מבחינה אמפירית, זה כבר שאלה אחרת, ופה באמת, בגלל כשזה מגיע לקרנות השקעה וכולי, יש בעיה מאוד רצינית, וישי עמד הזה של עמידה. כי אנחנו באמת, יש לנו בעיה קשה, ותיקחו קרן של הון סיכון, שמשקיעה בכל מיני סטארט-אפים וכולי, תגידו לי בכל נקודת זמן, מה שווי הקרן ואיך אנחנו מעריכים אותה. אגב, אני לא קראתי את כל הפרטים, אבל קראתי חלק מהעבודה של, שמוזכרת פה של דוסקלן וסטומברג, ושם הם מוצאים אלפות, הייתי אומר, ענקיות, וחלק גדול מזה מוסבר בסיכון של אי-נזילות. עכשיו, לגבי ה-PME, מדד ה-PME, אני חייב להגיד, וישי באמת הסביר את זה יפה, כמובן שהוא תלוי בבנצ'מרק שאתה בוחר, והסטנדרט כמובן, אם אתה בוחר במסלול מנייתי, יכול להיות הסטנדרט ה-S&P 500 למשל, אבל כמובן שאם אתה מדבר על קרנות שהן יותר אג"חיות, או אם אתה מדבר על קרנות דרך אגב, זה דבר שלא הוזכר פה, לא יכול להיות שהיה כדאי להזכיר אותו, את העניין של המודל הצ'יליאני, שקרן פנסיה על פני זמן משנה את ההרכב שלה, מתחילה נגיד בהרבה מניות ועוברת ליותר אג"ח וכולי, אז השאלה באמת היא איך אתה במקרה כזה משתמש ב-PME ומה הבנצ'מרק שלך. עכשיו, בסך הכל צריך לזכור שמדובר באחוז לא גדול של השקעה בלא סחירים, וזה גם מוזכר כמובן בוועדה של הצורך להיות נזילים והניידות, אבל צריך להתייחס לזה, ובקשר להוצאות הישירות, אני מסכים עם הוועדה שאני לא חושב שצריכה להיות הבחנה בין דמי ניהול והוצאות ישירות וכולי, זה דרך אגב מזכיר לי את תלושי המשכורת בארץ עם כל הסעיפים למיניהם, אז אני חושב שמבחינה זאת באמת אפשר לרכז את זה
מהניהול, או איך, איך שירצו לקרוא לזה. באופן כללי, אני אומר, אני חושב שצריך את הדוח, כפי שאני קיבלתי אותו, צריך לשכתב אותו בצורה יותר רצינית, ויש לי הרבה הערות, אבל זה לא הזמן, יותר אקדמיות, למשל יש שם קטע שלם על חישוב האלפא, ולא ברור מאיפה הגיעו הבטות, וכל מיני דברים כאלה, זה חסר לקורא, אפילו לקורא שמתמצא בתחום. זהו, אני חושב שסיימתי את מה שרציתי להגיד, כמובן משך בהמשך, אם יהיו הערות או שאלות, שאני חושב שאני יכול להגיד משהו, אז אני אביע את דעתי. תודה. תודה רבה, פרופסור ברנר. הדוברת הבאה, הגברת לימור דנש. לימור דנש הייתה יותר מ-20 שנה, מנהלת השקעות בחירה בקבוצת מגדל ובקבוצת כלל ביטוח. לימור, בבקשה. זה ערב טוב לכולם. אני חושבת שהדוח הוא מאתגר. אני חושבת שהוא מאתגר את הגופים המוסדיים, אני חושבת שהוא מאתגר את הדירקטוריונים, את ועדות ההשקעה, את מנהלי ההשקעות ואפילו את הפיקוח, ואני חושבת שזה טוב וזה מבורך. הדוח הוא מורכב. הוא מורכב, הוא מכיל התייחסות רחבה למגוון רחב של נושאים, נושאים דרך אגב מאוד מהותיים, בלב ליבו של עולם ההשקעות ועולם הפנסיה בישראל. יש לי 8 דקות ולכן אני אתייחס לשני נושאים בלבד. הנושא הראשון, אני אתחיל מהקל אל הכבד. הנושא הראשון זה החלק הפשוט, הוא מתייחס באופן ספציפי למגבלת ההוצאות הישירות שנהוגה כיום, ואני חושבת שמרוח הדוח עולה המסקנה שאין מקום למגבלה כזו. אני חושבת שהוועדה קבעה כי הגדרת סוגי ההוצאות וההבחנה ביניהן בגובה המגבלה נקבעו באופן שרירותי, ואני רוצה לחזק את הדברים האלה ולומר א', למגבלות מהסוג הזה יש משמעות לוקטיבית בניהול ההשקעות, והיא עלולה להוביל בסופו של יום להחלטות שאינן כלכליות ואינן ענייניות, וזה לא משהו שהיינו רוצים לראות. בסך הכל הוצאות עסקה הן תמיד חלק מתמחור העסקה וחלק משיפולי ההשקעה, וזה לא משנה אם ההשקעה הזאת היא השקעה שכירה או לא שכירה. מה שמוביל אותי לנקודה הבאה, שעלויות עסקה באות לידי ביטוי גם בנכסים שכירים, ולא תמיד אפשר לצבוע אותם ולראות אותם, ולפעמים הן אפילו יקרות יותר, אם זה השקעה של אג"חים בחו"ל, שהלוקציה בגופים המוסדיים מאוד גבוהה לאג"ח בחו"ל, וזה נצבע בתוך המחיר, ולא תמיד בצורה שקופה אתה יודע מה הולך לברוקר, מה הולך למי שמוכר לצד השני, מה הולך לחתן, וכל הדברים האלה נלקחים בסופו של יום בצורה נטו פר השקעה, מותאמת סיכון, ואני חושבת שכמו שאנחנו בוחנים את זה בהשקעות השכירות, כך צריך לבחון את זה גם בהשקעות הלא שכירות. אני לא רואה הבדל, ההפך, אני חושבת שבעולם הלא שכיר, לפחות הדברים מאוד צבועים. מה הולך לשמיים, מה הולך למתווך, כמה דמי ניהול משלמים לכל קרן, ומה הערך המוסף של כל קרן. זה הנושא הקל בעיניי. הנושא הכבד יותר זה הנושא בעצם, ההוצאות הישירות פתחו דיון מאוד גדול ומורכב בשתי סוגיות סופר מרכזיות בעולם ההשקעות. אחת זה הלגיטימציה בכלל של השקעות אלטרנטיביות, יש בכך ערך, מה התועלת של זה, תשואה מול סיכון, מה הם הסיכונים בכלל ואם נכון להיות שם או לא. והשנייה, והן לא קשורות אחת לשנייה דרך אגב בכלל, והסוגיה השנייה זה אחת הסוגיות הכי כבדות בעולם ההשקעות בעיניי, באמת עם עשרות שנים של מחקרים בלי להגיע לאיזושהי שורה תחתונה, וזה השקעות עוקבות מדד, השקעות פסיביות למול השקעות אלטרנטיביות, כשהשאלה באמת שנשאלת זה האם השקעות אקטיביות שמבוססות מחקר ומבוססות אסטרטגיה ומבוססות שרי פיקינג ועבודה מאוד קשה של הרבה מאוד עובדים, עשרות עובדים בכל חטיבת השקעות בגוף גדול, האם יש לה באמת ערך מוסף לציבור, ערך מוסף לתשואה וערך מוסף לתמחור הסיכון בתיק. ואני חושבת שמדובר בסוגיה מאוד כבדה, והמסקנות שלה מהדוח מבוססות בעצם על תשואת אפיק יחיד. וזו אחת הביקורות שיש לי בקשר לדוח הזה, והאפיק הזה בעצם זה קרנות הפרייבט אקוויטי, דרך אגב בצורה מאוד כללית כמכלול,
וחסרה לי התייחסות בעצם להשקעות אלטרנטיביות אחרות, ואולי גם להשקעות סחירות אחרות. זאת אומרת, אף אחד לא מבטיח שניהול תיק מניות בישראל, שהוא באמת השקעות של מיליארדים בכל גוף, בכל גוף שמנהל חיסכון פנסיוני, מקט המדד, לא תל אביב 125 או בחול, את ה-MSCI לאורך זמן, כל הזמן. ולכן נשאלת השאלה, למה זה עולה פה ולא עולה שם, ואמרתי שוב, אני חושבת שצביעת ההוצאות היא מאוד בעייתית בין ההשקעות הסחירות ללא סחירות, ובסופו של יום אנחנו מסתכלים על תשואה נטו, והצרכן צריך לבחור איזה תשואה נותנים לו ובאיזה סיכון הוא מקבל אותה. אני כן רוצה להתייחס בקצרה למחקר עצמו ולמסקנות, ואני אתחיל באופן כללי. מי שמכיר אותי באמת ב-20 השנה האחרונות בעשייה שלי בשוק ההון יודע שאני לא מחסידי ההשקעות האלטרנטיביות. הסיבה לכך לא קשורה דרך אגב בכלל לדמי הניהול. הסיבות מוצגות היטב בדוח. אני חושבת שכל מנהל השקעות מכיר אותן, מחוסר סחירות וחוסר נזילות. אין יכולת למכור את קרן ההשקעות באמצע, ולפעמים יש סיטואציות שבהן אתה שם כסף טוב אחרי כסף רע, אתה לא יכול לחטוף הפסדים, וכן, גם יש מוטיב של חוסר שקיפות בקרנות האלה, אבל כל החסרונות האלה נלקחות בחשבון בתמחור של ההשקעה, ולצד החסרונות האלה יש יתרונות שאי אפשר להתעלם מהם, בעיניים שלי. היתרון הראשון זה היכולת לייצר השקעות באמת מגוונות, טובות, בנכסים שאין לגוף המוסדי, שום יכולת לנהל אותן בעצמו ולהתמחות בהן. זה יכול להיות גם ברמת המקרו, גם ברמת גיאוגרפיות ושווקים מתעוררים כאלה ואחרים. זה יכול להיות התמחות סקטוריאלית ספציפית. זה יכול להיות השתלטות על חברות, מה שאסור לגופים מוסדיים ברמה הרגולטורית והשבחה של חברות. וזו הדרך שלהם לקבל חשיפה לאלמנטים האלה. מקומות שבהם באמת יש צורך ברור שיש צורך במנהל, בשותף, מומחה ואיש מקצוע. היתרון השני, אני חושבת שההשקעות האלה במיוחד היום, ותכף אני אסביר למה, מייצרות איזושהי השטחה של התנודתיות ונותנות פיזור של נכסי ההשקעה על פני זמן, ואני אסביר למה אני מתכוונת. אפשר למכור אותם, אי אפשר למכור אותם, זה נכון. לא את קרנות ההשקעה דרך אגב, נכסים אלטרנטיביים אחרים לגמרי כן, אני תכף אגע בזה. האלגו והמחשבים מביאים את השווקים לרמת תנודתיות בלתי נתפסת בעיניי. השוק הסחיר הוא באמת, אפשר להגיד שהוא לפעמים מטורף. וההשקעה הזאת לאורך זמן נותנת איזשהו ערך מוסף בתיק, ההשקעה הזאת לאורך זמן יש לה משמעות אדירה בתיק. אם תסתכלו על השנה האחרונה רק על הקורונה, על מה קרה בשלושה חודשים מינואר עד מרץ, ואיך עברו את זה השווקים הסחירים, ואיך עברו את זה קרנות ההשקעה, זה שונה לחלוטין. בשוק הסחיר אפשר לראות פתאום את סקטור האנרגיה הירוקה, עולה שנה שעברה 250%, מתחילת השנה הוא יורד ב-50%, שום דבר ריאלי לא קרה בעולם הזה, ולכן אני חושבת שזה סופר חשוב. אני אגיד יותר מזה, אני חושבת שעולם הפרייבט אקוויטי מייצג עולם רחב של השקעות, והזכירו את זה פה, משותפויות והשקעות בנכסים ריאליים, ואקוויטי לא סחיר, ותשתיות, ונדלן, ויסי ובייאאוט. אני חושבת שאם היו לוקחים מחקרים לאורך השנים של קרנות הבייאאוט, לא היה מישהו שימצא מחקר אחר, למעט מחקרים שמראים על תשואה דו ספרתית גבוהה, בעיקר בארצות הברית דרך אגב, כשמקים את כל המדדים הרלוונטיים בתקופות מסוימות. פחות יכולה לומר את זה על קרנות נדלן, פחות יכולה לומר את זה על קרנות חוב, אבל זה בדיוק תפקידו של הגוף המוסדי, וזה בדיוק תפקידו של הדירקטוריון, להחליט כיצד בנויה האלוקציה. זה חלק ממכלול מאוד גדול של אסטרטגיה ומדיניות. אני לא חושבת שמישהו קם בבוקר ומחליט, היום אני משקיע 10% בקרנות פרייבט אקוויטי, זה לא מגיע משם. זה מגיע קודם כל מאסטרטגיה ומדיניות, מה ניתן לעשות בצורה סחירה, נזילה וזולה, וכשאין אפשרות כזאת ואין התמחות כזאת, אז אתה הולך למקומות אחרים שנקראים נכסים אלטרנטיביים. לימור, עוד דקה.
עוד דקה, אז אני עושה את זה ממש... מהר מאוד, אני חבל לי שהפעם הראשונה שאנחנו מדברים זה כדי שאני אעצור אותך, נעים מאוד, אבל יש לך עוד דקה. עוד דקה, אין בעיה. אני רוצה לדבר רק על עוד שתי נקודות חשובות בעיניי. אני חושבת שבמחקר מסוג הזה, ההשוואה מול מדדי הבנצ'מרק הם סופר סופר חשובים, והייתי שמחה לשמוע למה נבחר מדד ה-S&P דווקא, ולא מדד ה-MSCI All Country. יכול להיות שהתוצאות והמסקנות של המחקר יראו שונה לחלוטין במקרה כזה, אני חושבת ששווה לבדוק את זה. נקודה נוספת ברמה האקדמית, המחקר נעשה לפני עשור וזה בסדר גמור, אבל אני חושבת שיש לבחון תקופות נוספות של עשור, 5 שנים, 3 עשורים נוספים בתקופות זמן שונות בשביל באמת להראות איזושהי מובהקות. אני אסכם ואני אומר את הדבר הבא. אמרתי שהדוח הזה מאתגר כי אני חושבת שיש פה סוגיות סופר משמעותיות לאיך מנהלים השקעות של טריליונים בשוק הפיננסי בישראל. ויש פה גם בחלק מההמלצות מן כרטיס אדום לכל האורגנים שעוסקים בזה, ואני לא בטוחה שזה צודק וזה נכון. אני לא מכירה את כל הגופים בשוק, אבל ממה שאני מכירה, זה גופים שמאתגרים את עצמם, זה גופים שדנים בסוגיות האלה מדי שנה לפחות, זה גופים שיושבים מול הדירקטוריון מדי רבעון, מציגים את התשואות שלהם ואת הערך המוסף של הניהול האקטיבי על פני זמן, ומוכיחים את הערך המוסף שלהם כל פעם מחדש. עוד דבר, נקודה אחת חמדני שחשוב לי לומר, אני חושבת שלא נמצא אף אדם, לא בקהל ולא בציבור ולא במשתתפים פה שחושב, שמתנגד לשקיפות. אני חושבת שאת כל נושא הדיווחים ברמת הפיקוח צריך לשנות. אני חושבת שהאדם מן הציבור לא יכול להבין אותם, לא באמת את החשיפות שלו, לא את הביצועים שלו, לא את הבנצ'מרקים, ולא מה חברת ביטוח עשתה טוב יותר מהשנייה, למעט התשואה הכללית, ואני חושבת שאין כרגע שום דבר היום שמונע מלעשות את זה. הדיווחים צריכים להיות הרבה יותר שקופים, הרבה יותר נכונים, עם הרבה יותר מידע קונקרטי ואמיתי, והדירקטוריון צריך להתייחס לזה כל פעם מחדש. לימור, תודה רבה. הדובר הבא שלנו הוא מני נאמן, היועץ המשפטי של הפניקס. אז יש לנו גם בוועדה וגם בדיון היום, יש לנו הרבה מאוד כלכלנים, אבל גופים מוסדיים בעצם הם גופים שהם עתירי רגולציה, ומני, אתה מייצג פה גם את הגופים המוסדיים, אבל גם את עולם המשפטנים באופן כללי, אז בבקשה, 8 דקות. תודה אסף ותודה דן ותודה לארגון הכנס המאוד חשוב הזה, וכמו הדוברים לפניי, אני אגיד ששמונה דקות להתייחס לדוח כל כך מקיף ורציני זה לא מספיק, אבל אני בחרתי כמה נקודות מרכזיות. אבל נקודה אחת שאני רוצה להתייחס אליה, אני חושב שחשוב לעשות סדר במונחים. הוצאות השקעה הן לא חלק מהמחיר שמשלם המבוטח. הוצאות השקעה הן חלק מעלויות ההשקעה. כאשר גוף מוסדי קונה קרקע ומשלם מס רכישה, מס הרכישה הזה הוא לא חלק מהמחיר שמשלם המבוטח, הוא חלק מעלות ההשקעה, והוא חלק מבחינת כדאיות ההשקעה, וחבל שאנחנו מערבבים בין המונחים הללו, כי הערבוב הזה וחוסר השימוש הנכון במונחים גם מוביל אחרי זה למסקנות שגויות. ההמלצה העיקרית של הוועדה והמרכזית היא לעבור לדמי ניהול, מה שנקרא הכל כלול, שכוללים גם את תוצאות ההשקעה. אני חושב שההמלצה הזאת איננה לטובת החוסכים, לא רק אני חושב ככה, תכף כמו שנראה גם היועץ המשפטי לממשלה חושב ככה. היום כאשר ועדת ההשקעות ואנשי ההשקעות בוחנים השקעה, הוצאות ההשקעה אינם שיקול של הגוף המוסדי, אלא הם פשוט חלק מהשיקולים של כדאיות ההשקעה. אם דמי הניהול יכללו את הוצאות ההשקעה, יהיה פה ערבוב בין שיקולי ההשקעה לבין שיקולי הגוף המוסדי או החברה המנהלת, ויהיה ניגוד עניינים מובנה, תמידי, יומיומי, בכל עסקה. זה איננו ניגוד עניינים שניתן להתגבר עליו. זה ניגוד עניינים תמידי, קבוע. לא אני אומר את זה, אומר את זה היועץ המשפטי לממשלה, בעמדה שהגיש לבית המשפט העליון לפני שנה, שאני מתפלא שהוועדה לא ציטטה אותה ולא הביאה אותה, כי הוועדה דנה בסוגיית ניגוד העניינים, מציינת שיש ניגוד עניינים, ואומרת אמירה סתמית שצריך לפתור את זה על ידי חובות אמון. רבותיי, זה דבר שאי אפשר להתגבר עליו. אומר היועץ המשפטי לממשלה, ואני ברשותכם מצטט 4 שורות, לו הגופים המוסדיים היו נדרשים לממן את ההוצאות הישירות מתוך דמי הניהול, הרי שכל הוצאה שהגוף המוסדי היה מוציא לצורך ייצור תשואה לחוסכים, הייתה מתכזזת מהרווח שלו בדמי הניהול.
מצב זה עלול להציב את הגוף המוסדי בניגוד אינטרסים מובנה, אני חוזר, בניגוד אינטרסים מובנה, בין רצונו הלגיטימי כגוף עסקי להרוויח מדמי הניהול, לבין רצונו וחובתו על פי דין להשיא תשואה לחוסכים. לעומת זאת, ההפרדה, כמו שיש היום, בין ההוצאות המשולמות על ידי הגוף המוסדי לבין ההוצאות המשולמות מנכסי החוסכים, מאפשרת השאת תשואה עבורם, תוך הפחתה של תמריצים המנוגדים אצל הגוף המוסדי. אז ההמלצה המרכזית של הוועדה פשוט לא יכולה לעמוד, יוצרת ניגוד עניינים תמידי. ההמלצה גם מנוגדת לרוח הוראות הדין שהממונה בשנים האחרונות הוציא. אני אתן דוגמה אחת, יש פה, אני רואה, כמעט 275 משתתפים, רובם אני מניח מאנשי התעשייה. במשך שנים רבות בתעשיית הביטוח שולמו דמי עמלה לסוכן כאחוז מתוך דמי הניהול. יש בזה היגיון כלכלי רב, יש הקבלה בין ההכנסה לבין ההוצאה. לפני מספר שנים הממונה הקודמת החליטה שיש פה ניגוד עניינים בין הסוכן לבין המבוטח, ולכן אסרה על תשלום שיוצר זיקה בין גובה דמי הניהול לבין העמלה לסוכן. בסופו של דבר, העמדה הזאת עברה תיקון חקיקתי. אז אני שואל, אם יש ניגוד עניינים כזה בין הסוכן לבין המבוטח בקשר לעמלה, לגובה העמלה שדמי הניהול, איך אפשר להמליץ על ניגוד עניינים יומיומי בכל עסקה, בכל תשלום דמי ברוקראז' לברוקר, בכל תשלום דמי משמורת לבנק, בכל תשלום מס או בכל תשלום עמלה דמי ניהול? אז אני חושב שההמלצה הזאת ולו מהטעם הזה איננה יכולה לעמוד, וגם חוק הנאמנות הישן עשה הפרדה מוחלטת בין ההוצאות שמוציא הנאמן, שהוא יכול לקחת אותם מנכסי הנהנה, ועל מנת למנוע ניגוד עניינים. אז זו ההערה הראשונה שלי. ההערה השנייה שלי, ואני פה שמח שפרופסור יפה הבהיר, כי גם אני שקראתי את הדוח, לא הבנתי את הקשר בין החלק האמפירי לבין ההמלצות. ואני רוצה להגיד משהו על ההמלצות, על החלק האמפירי, שהוא לא אולי משפיע באופן ישירות על ההמלצות, אבל הוא יוצר את האווירה להמלצות, במיוחד על המעבר למסלולים פסיביים, ולהגיד שראשית, בשולחן של ועדת השקעות של גוף מוסדי ממוצע, בוועדת עמיתים יושבים בין 120 ל-180 שנות ניסיון של השקעה, חברי ועדת השקעות עמיתים. יש להם שיקול דעת עסקי רחב מאוד, ניסיון מצטבר גדול מאוד, ואני חושב שהעובדה שככלל הגופים המוסדיים גם בארץ וגם בעולם, פונים יותר ויותר להשקעות אלטרנטיביות, אני חושב, השוק מדבר ומוכיח שכנראה בהשקעות הללו יש משהו. אין שום אינטרס אחר ללכת להשקעות הללו, אם הן לא היו טובות. אין פשוט שום אינטרס. ולכן אני חושב שצריך קודם כל לתת בראש ובראשונה לוועדות ההשקעה, לאנשי ההשקעה המתמחים, לבצע על פי כלל שיקול הדעת העסקי בצורה הטובה ביותר את ההשקעות הללו. עכשיו, אם מישהו חושב שיש השקעות שאינן טובות ככלל, או רצוי להגביל אותן, בבקשה, יש כללי השקעה, יש תקנות כללי השקעה, אפשר לקבוע ולהגביל את ההשקעות הללו. אבל ללכת בדרך של להגיד איזושהי אמירה ערכית על כדאיות ההשקעה, דרך הסוגיה של הוצאות ניהול ההשקעה, אני חושב שזה פשוט תקיפה לא נכונה של העניין, זה בכלל לדעתי לא היה במנדט של הוועדה, ואני חושב שהחלק של המחקר האמפירי, שלדברי פרופסור יפה גם לא משפיע על ההמלצות, הוא בהקשר הזה מיותר ומתאה. ההערה הבאה שלי היא שחבל שהוועדה נפלה למלכודת של ההוצאות הישירות. מדובר, וחשוב מאוד לדעת על זה, השוק היום, שוק החיסכון ארוך טווח, הוא שוק תחרותי ומשוכלל. רק כדי לתת מספרים, בשנה בשוק הזה מנייד בשנה בין החברות השונות כ-60 מיליארד שקל. אני חוזר על המספר, כ-60 מיליארד שקל מנוידים בשנה בין הגופים המוסדיים השונים והחברות המנהלות. הלוואי עלינו תחרות כזאת בקופות החולים, בבנקים ואפילו בעולם התקשורת. זה עולם תחרותי, משוכלל, יש בו עושי שוק, אני אומר עושי שוק, סוכנים שמעבירים ומניידים, יש בו מידע רב, בחוכמה רבה, אני חושב, עשתה רשות שוק ההון, למרות שיש ביקורת על זה שאולי זה חשיבה לטווח קצר, שמחייבת פרסום טבלה חודשית ושנתית ושלוש שנים וחמש שנים, כל המידע מצוי, ובשוק, מדובר בשוק תחרותי מאוד. השוק הגיע
לרמה שהיה נכון להתחיל לדבר על תשואה נטו, לא על דמי ניהול, לא על הוצאות השקעה, אלא לחנך את השוק לדבר האמיתי. הדבר האמיתי זה שגברת כהן תצא לפנסיה, יהיה לה יותר כסף כדי לאפשר לה רמת חיים דומה לזה שהייתה לה לפני הפנסיה. הדבר הזה זה תשואה נטו, והגיע הזמן לדבר על הדבר האמיתי ולעסוק בו. עכשיו אנחנו, כמו שאמרה לימור לפניי, אנחנו בעד שקיפות, ואני חושב שצריך לתת את כל הנתונים, ושהכל יעמוד בפני החוסכים והסוכנים וכל האנשים שעוסקים במלאכה הזאת, אבל צריך לחנך את השוק, ואנחנו מתאים אותו. בעבר דיברו הרבה על דמי הניהול, ועכשיו הטרנד זה הוצאות ההשקעה, אבל זה הכל, זה לא הדבר האמיתי. הדבר האמיתי זה תשואה נטו, ואני חושב שחבל שהוועדה לא הלכה בכיוונים האלו, לנפלה למלכודת של הוצאות ישירות. אין מקום להגביל את ההוצאות הישירות. כל מנהלי השקעות יעשו על פי שיקול דעתם, והתחרות תהיה על התשואה נטו. הדבר, הנקודה האחרונה שאני רוצה להגיד, אמרו גם לפניי, המחקר האמפירי, למרות שאני לא איש השקעות ואני עורך דין, אבל אפילו אני כאדיוט שקורא אותו, אפשר לחוש שיש בו הרבה מאוד דברים שאינם יכולים לשמש כבסיס לקביעה ארוכת טווח לאיך ייראה שוק החיסכון הפנסיוני בשנים הבאות. אין בו השוואה בין תפוחים לתפוחים. אני חושב שה-PME, לקחת איזה מדד אגרגטיבי של כלל קרנות ההשקעה ולהשוות אותו למדדי מניות, אני חושב שזה לא רציני. זה איך אפשר להשוות קרנות חוב, קרנות הון סיכון וקרנות שעוסקות בתשתיות, רק כמשל, יש עוד הרבה סוגים של קרנות, למניות. ברור שהסיכון שונה, פיזור הסיכונים שונה, נכסי הבסיס שונים. איך אפשר לקחת במחקר רק את העשר שנים האחרונות שמתחילות אחרי משבר ענק בשווקים ב-2008, שיש בום טכנולוגי, שיש לחברות הטכנולוגיה הגדולות משקל אדיר ב-S&P 500. אז אני הייתי מאוד מאוד נזהר מלקחת את המחקר האמפירי הזה ולעשות בו שימוש ולהגיע למסקנות מרחיקות לכת לאיך ייראה שוק חיסכון הפנסיוני בעתיד. אם אני צריך לסכם ולעמוד בשמונה דקות שלי, אז שני הנקודות המרכזיות שלי הן: אחת, ההמלצה המרכזית של הוועדה לא יכולה לעמוד מפאת ניגוד עניינים מובנה, תמידי וקבוע ויומיומי. והדבר השני הוא שהגיע הזמן להתחיל לחנך את החוסכים ואת השוק לדבר על הדבר האמיתי, תשואה נטו. אז תודה לכולם. תודה מני. תודה רבה. כמעט אמרת בסוף, בזמנים. אנחנו עוברים למדיין הבא. מדיין הבא הוא גיא פישר, אחראי לניהול למעלה מ-260 מיליארד שקל בחטיבת ההשקעות של מגדל, היה לפני זה מנהל השקעות ראשי וסגן ראש חטיבת שוקי הון בבנק לאומי. גיא, בבקשה. טוב, כבר ערב טוב לכולם. אני מאמין שאני אקצר מהשמונה דקות, כי אני לא רוצה לחזור על דברים שנאמרו. אני אתחיל דווקא עם הנקודה לפני האחרונה שמני דיבר עליה, והיא נושא בעצם העלויות, ולשם כך התכנסנו. יש איזושהי הנחה בסיסית מובלעת שצריך לצמצם את העלויות, והחוסך עצמו יעשה נכון אם יוזיל את עלויות הניהול שלו כמה שיותר. עכשיו, זה טריוויאלי. הבעיה היחידה עם ההנחה הזאת, שאנחנו נמצאים במצב שבעצם התהליך המתמשך של הוזלת דמי הניהול והחיסכון בצד ההשקעות אצל המוסדיים, הולך ומוכיח בעצם את טענות הוועדה, שניהול ההשקעות יהיה לא מספיק איכותי. כדי לנהל השקעות בצורה איכותית צריך להוציא כסף, אין מה לעשות, זה מתבטא בכל מקום בעצם בעולם. אנחנו, חלק מהעניין, אנחנו משלמים לגופים שמצליחים למשוך טלנטים בתחום ההשקעות ולבצע את ההשקעות שאנחנו לא יכולים. אני לא יכול למשוך משקיעים מהשורה הראשונה בתחום נניח ה-Venture Capital שיעבדו במגדל, ולכן אני צריך לשלם להם באופן חיצוני בעצם לחטיבת ההשקעות שלי. זה מקובל בכל העולם. דרך אגב, יש לא מעט גופים, אני אזכיר, הווקלים ביותר מביניהם הם האנדאונמנט של האוניברסיטאות המובילות בעולם. אני לא חושב שהאנשים שם הם סובלים
היעדר ידע, מידע או הבנה בשוק, ואני חושב שגם כפועל יוצא של הוועדה הזאת יכולנו לקרוא בכל מיני עיתונים השוואות, אבל מפעם לפעם מגיעות אלינו כל מיני ידיעות לגבי איכות ההשקעות, כמה השקעות מוקצות לאפיקים אלטרנטיביים, ואני יכול רק להגיד שאנחנו פה בישראל בפיגור באפיקים אלטרנטיביים לעומת המקובל במנהלי הכסף המובילים בעולם, בסדרי גודל. זה לפעמים יכול להיות פי 4 פחות או פי 5 פחות. אנחנו כרגע מסתכלים כחלק מהאסטרטגיה שלנו, שאנחנו נכנסים להשקעה בתשתיות, אנחנו נפגשים עם גופים בעולם, הם משקיעים 10% ו-20% מהתיק שלהם השקעה ישירה בתשתיות, שהיא סוג של השקעה אלטרנטיבית. השקעה עם הוצאות מסוימות, ברור שיש הוצאות בתחומים האלה. הגופים האלה הם לא גופים שמתנהלים בצורה שהיא, בואו נגיד, פחותה לגופים שמנהלים את ההשקעות שלהם בצורה פסיבית. אז כך שכל הנחת המוצא הזאת, אני קצת מרגיש חוסר נוחות עם האקסיומה שבבסיס הנושא הזה. נהיה נוסף שעולה פה הוא נושא אי הנזילות. עכשיו, איזושהי פרמיית אי נזילות למוצרים הייתה נכונה אם ההמלצה הנגדית הייתה ניהול אקטיבי, כי בניהול אקטיבי נזילות היא חשובה. כשהניהול הוא פסיבי והקביעה של האלוקציה נעשית מראש ולא אמורים לגעת בה, כי זו המטרה של הניהול הפסיבי, הוא פר הגדרה למעשה מדבר גם או מניח אי נזילות. אי נזילות מבחירה, אבל עדיין אי נזילות. בטח ובטח כשאנחנו מדברים על חיסכון ארוך טווח, שלרוב האנשים, אני אגיד במרכאות, מחם, ההשקעות שלהם עומד על 20 או 30 שנה לפחות, נושא הנזילות הוא הרבה פחות רלוונטי, ולכן ההנחה שצריכה להיות פרמיית אי נזילות, היא הנחה שהיא לא בהכרח מדויקת בחיסכון ארוך טווח, היא מאוד נכונה לחיסכון קצר טווח או לצרכי נזילות. אנשים שחוסכים את הכסף לפנסיה, אני חושב שהצרכים הנזילותיים שלהם, לכתחילה זה לא נזיל עד הפנסיה, הם נמוכים בצורה משמעותית. מנקודת המבט שלנו היו כמה נושאים שפשוט היה חוסר מידע, אני הייתי שמח להתייחסות מטעם הוועדה. אנחנו לא בדיוק הבנו, לא יכולנו להבין איך הייתה ההתייחסות ל-J-Curve, לדוגמה, בקרנות ההשקעה, כי נמדדו 10 שנים הרלוונטיות שכפי שהוצג בעבודה, לפחות מחצית, במקרה שלנו, אני יכול להגיד אפילו 70% מקרנות ההשקעה, עדיין נמצאות בתקופת ההשקעות שלהם, מה שיוצר J-Curve שבדרך כלל נמשך 2-3, לפעמים גם 4 שנים, הג'י-קרב כמובן מוריד או פוגע בצורה משמעותית מאוד בביצועים, וכתוצאה מזה אני קצת בחוסר בהירות לגבי הנתונים ההשוואתיים כפי שהם הוצגו, וזה גם מוביל אותי לעניין הנוסף, שהוא הנחת המוצא של האקסס. כפועל יוצא של הוועדה, אני נמצא בתפקידי 1.5 שנים, אני עוד לא ראיתי שמגיעות אלינו קרנות שהן לא ברבעון הראשון או השני, זאת אומרת מגיעות לשולחני, מגיעות אלינו, ברור שהן מגיעות, רק מה שמגיע לשולחני טרום השקעה, לא הגיעו קרנות שהן לא מעל בעצם המידיאן של בהצגה שהייתה בנייר של JP, שמתחה נדמה לי ממאמר של קפלן או עבודה השוואתית שנעשתה, ולכן ההנחת המוצא שאין אקסס לקרנות טובות היא הנחה שהיא מעט בעייתית. אני ביקשתי שיבדקו לי לאחר מכן את זאת אומרת אחרי פרסום מסקנות הוועדה, שירכזו לי, כי קשה קצת לזכור כל השקעה והשקעה, ומי מהשומעים שנמצא בוועדות השקעה, חבר בוועדות השקעה, בטח מכיר את זה מהוועדות עצמן. מה שאנחנו לפחות ראינו זה ש-60% מהקרנות שהשקענו בהן נמצאות ברבעון הראשון, חלקן, כמעט אני חושב 30 או 40% מהן, נמצאות בעשירון העליון בכלל של הקרנות,
דובר פה על, כמובן, על, אני מדבר על נתונים היסטוריים במעמד החלטת ההשקעה, אבל זה, אלה הנתונים החשובים, כי האקסס הוא כמובן יותר קשה לקרנות יותר מצליחות, ושאר 40% נמצאים בעצם ברבעון שני. הייתה לנו קרן אחת שגירדה את הרבעון השלישי, השקענו בה במודעות. צריך גם להוסיף, כי הייתה התייחסות לוועדות ההשקעה, אני לא נציג ועדות ההשקעה פה, אבל אני קצת מרגיש צורך להגן עליהן. תוארו ועדות ההשקעה קצת כקלולסים שלא עושים, עושות השוואות. זה לא המצב, זאת אומרת, לפחות לא אצלנו, ואני יכול כמעט להתחייב בשם כל המוסדים, שאין ועדת השקעה שמגיעה להשקעה, ולא נעשה את השוואה לעומת לעומת ה-comparables, הסחירים, וקרנות אחרות שנמצאות. זאת אומרת, הנושאים האלה נמצאים על סדר היום, אצלנו, אני לא יודע איך זה במקומות אחרים, נושא דמי הניהול הוא אחד הנושאים שהכי מתעסקים בהם, לא בטוח שנכון, כי כמובן שיכולת המיקוח שלנו לכף זה יורדת, ככל שהקרן היא טובה יותר ומדורגת גבוה יותר, אז יש פה איזשהו מתח, היא אומר שהוא סביר, בין דמי הניהול לבין איכות הקרן. אני רק לסיום אזכיר שהוועדה אומנם טיפלה או הסתכלה על האלפא שנוצרת, קצת לי לפחות היה מוזר שאין התייחסות למעשה, נקרא לזה ככה, בהגעה המקובלת של עולם המימון כבר הרבה שנים לאחור, של חזית היעילות והיתרון בעצם בפיזור. אני חושב שנגעתם בזה במעט, אבל אני חושב שהיה רצוי לעשות עבודה מעמיקה יותר ליתרונות שיש למעשה לפיזור ההשקעות, ולניהול התיק. אני חושב שתיק שהוא יורכב לצורך העניין, רק לצורך הדוגמה, אם שמתם את מדד ה-S&P כמדד המוביל ושאליו אנחנו צריכים להתכוונן, אני חושב שתיק שיורכב ממדד ה-S&P וקרנות השקעה, ונניח והם עם תשואה זהה, ייתן כמעט פר הגדרה, ולא רק פר הגדרה, זה גם בפועל, תשואה מסוימת, נניח וזו אותה תשואה, כי בסופו של דבר אנחנו עושים עירוב של שני מכשירים עם, שאני הנחתי שעם תוחלת זהה, אבל הסיכון יהיה נמוך יותר, ויש גם ערך לסיכון, כי אמנם נבדקה תקופה ארוכה של 10 שנים, אבל צריך לזכור שתקופות ההשקעה הן ארוכות יותר, ולמועד הכניסה, לטיימינג של הכניסה להשקעה, יש חשיבות גדולה מאוד. גם ב-S&P עצמו, אם ניקח מדגמים של 10 שנים ונגלגל אותם כל פעם, נניח חודשיים, אנחנו נגלה שב-40% מהמקרים, מועד הכניסה שלנו ל-10 שנים קדימה, יהיה נמוך מ-6% או נמוך מזה התשואה הפנימית של ה-S&P. עכשיו, אם נשווה את זה לתשואות הדומות של נניח קרנות חוב, שהן לא בעלות תשואה גבוהה במיוחד, ה-S&P יהיה באנדר פרפורמנס משמעותי, וגם לזה אני חושב שראוי להתייחס, גם בהיבט של איכות הניהול של התיקים. אני הבטחתי שאני אסיים קצת לפני הזמן, אז אני אעמוד במילתי. תודה רבה. תודה רבה, גיא, על זה שסיימת בדיוק בזמן. ועכשיו אני רוצה להזמין את הדובר הבא שלנו, חמי פרס, שהוא לא בא מעולם ניהול קרנות הפנסיה, אלא מעולם הקרנות, השותף מייסד של קרנות פיטנגו. חמי, בבקשה. תודה רבה. אני באמת לא בא מעולם הגופים המוסדיים וגם לא מעולם האקדמיה, אז תראו במה שיש לי להגיד, איזה סוג של אתנחתה לצורך העניין, וגם צר עולמי כעולם נמלה. אני מדבר מכיוון של מנהל קרן הון סיכון. שתי מילים על פיטנגו, אנחנו 30 שנה משקיעים בחברות הייטק ישראליות, גייסנו עד היום 3 מיליארד דולר, רוב ההשקעות שלנו באים ממשקיעים זרים, ובתקופה של השנה האחרונה השלמנו גיוס של 750 מיליון דולר, לטריו, לשלוש קרנות, בתחום הרפואי, בתחום הסיד ובתחום הצמיחה, כאשר לשמחתי הרבה, בקרנות הללו השתתפו גם גופים מוסדיים ישראלים, ואני אסביר למה אני אומר לשמחתי הרבה. אני רוצה לשים דגש מעל מכל הדיון שלנו, ואני רוצה להסתכל רגע קדימה.
אני חושב שאנחנו נמצאים בעידן חדש שהוא שונה לחלוטין מכל מה שראינו ב-30 שנה האחרונות. אני חושב שאנחנו נמצאים בפתחו של עשור יוצא דופן, ואולי אפילו הרבה יותר מעבר לזה. אני אתחיל ואני אומר שבעצם אנחנו נמצאים במעבר מעולם ישן לעולם חדש, אני חושב שמרגישים את זה כל החברות, את הטרנספורמציה הדיגיטלית, ואני חושב שעל הרקע של מה שקרה בשנה וחצי האחרונות עם הקורונה, כולנו הבנו שהעולם מתחלק לא רק גיאוגרפית, אלא הוא מתחלק לספירה דיגיטלית וספירה פיזית, כאשר עסקים שהיו תנויים אך ורק בעולם הפיזי הפכו להיות מאוד מאוד שבירים, בעוד שחברות שהשכילו להיות חלק מהעולם הדיגיטלי, ניצלו הזדמנויות יוצאות דופן. והביקוש לטכנולוגיה הולך וגדל, הצורך ברשתות, בדאטה, בתוכנה, באלגוריתמים, בשיטות חדשות, במודלים עסקיים, נמצא בעלייה, כאשר מצד שני, היכולת להשתמש בטכנולוגיה הולכת וגדלה, כי אנשים התנסו בשנה האחרונה גם בעבודה מהבית, גם בקניות מהבית, גם ברפואה מהבית, בלמידה מהבית, ואני חושב שעולם המשתמשים קיבל זינוק אדיר. לדבר הזה מצטרף גם העובדה שתעשיית ההייטק הישראלי ותעשיית הון הסיכון, ב-30 שנה האחרונות עברו תהליך למידה מאוד מאוד מעמיק, למדו משגיאות, השתפרו, וגם דור היזמים החדשים זה דור חדש לחלוטין, למרות ההצגות לפעמים בטלוויזיה של המסיבות והצלצולי פעמונים, האנשים האלה בונים חברות יוצאות דופן שיש להם ערך אמיתי, הן לא מבוססות על ערך בועתי בלבד, למרות שאולי יש הערכות יתר, והתוצאה היא גם שבסך הכל כמות ההשקעות הולכת וגדלה, אנחנו מדברים על 7,000 חברות, אנחנו מדברים היום על, אם בשנת 2012 השקיעו $2 מיליארד בחברות סטארט-אפ בארץ, 10 שנים אחרי אנחנו מדברים על קצב של $20 מיליארד בשנה, כאשר את שנה שעברה סיימנו עם למעלה מ-10 מיליארד, ואת החציון הזה עברנו כבר רק בחציון את $10 מיליארד. יש כאן הזדמנות יוצאת דופן לייצר ערך כתוצאה מהעובדה שהעולם החליט לוותר על נזילות, אני אומר העולם בצורה מאוד גדולה, אבל כסף גדול, החליט לוותר על נזילות לטובת יצירת ערך בצמיחה שאיננה נזילה, כלומר מעבר מהעולם השכיר לעולם הלא שכיר, יוצרת ערך עצום לפני שהחברות מגיעות להנפקה בבורסה או למחירה. ואנחנו רואים יצירת ערך עצומה, בקטע שלנו, בעולם הלא שכיר, באופן שלא ראינו כדוגמתו מעולם, ואני מאמין שזה לא משהו שהוא נקודתי, אלא זה משהו שהוא נמצא כאן לטווח ארוך. כתוצאה מהעניין הזה, אני הייתי מאוד רוצה לראות גופים מוסדיים ישראלים משקיעים כספי פנסיה, שהם כספים שהם לטווח ארוך, שהם פחות רגישים לנזילות, יכולים באמת להשיג תשואה עודפת, וגם אפשר להשקיע כמובן בשוק השכיר, זה לא בא אחד על חשבון השני, אבל נוצרה כאן הזדמנות שלא הייתה קיימת לפני כן, ולכן בבואנו לעשות דיון על דוח כזה או דוח אחר, אני חושב שההסתכלות צריכה להיות הסתכלות אחרת לעולם קדימה. אני חושב שצריך לשחרר את הרגולציה, אני חושב שצריך לתת למנהלים להביא את התוצאות ולהיבחן על בסיס התוצאות שהם עושים, כמו שגם אנחנו, כמנהלי קרנות הון סיכון, בסוף נמדדים על התוצאות שלנו. עשינו טוב, אנחנו מטפסים לטופ קורטייל, עשינו לא טוב, אנחנו יכולים אולי יום אחד לא להיות מסוגלים לגייס כסף. האנשים שנמצאים איתנו והולכים איתנו לאורך שנים, מצאו את מקומם בקרנות הבאות של פיטנגו, כי בסופו של דבר העניין שלנו הוא לפתח מערכת יחסים ארוכת טווח, ומדברים על הטופ קורטייל, הטופ קורטייל לא נגיש לכל אחד. ומי שמגיע לטופ קורטל ומצפה שירידו לו את דמי הניהול, אז הוא טועה, הוא שוגה, והוא פשוט חי באשליה. אני חושב שצריך לשנות את התפיסה, גם כשזה מגיע לשוק שלנו. ההתנסות שלי עם הגופים המוסדיים בשנה האחרונה, אם אני משווה אותה להתנסות עם הגופים המוסדיים הזרים, אני לא חושב שאנשים נופלים באיכות שלהם או בהבנה שלהם,
אני התרשמתי שיש גופים מוסדיים מאוד מאוד חכמים, מאוד פתוחים, מכירים היטב מה קורה בעולם, יודעים להשוות את הדבר הזה, ואני חושב שצריך לשחרר את הרגולציה ולתת להם להשקיע ולהימדד על בסיס התוצאות. בסופו של דבר אני גם אזרח ישראלי, וכשאני רואה את התוצאות של הקרנות, ואני שואל את עצמי מי נהנה מזה, האם נהנה מזה עמית אמריקאי או אירופאי או עמית ישראלי, אני חושב שהגיע הזמן שגם העמיתים הישראלים ייהנו מזה וייהנו מזה כמו שצריך, בהסתכלות לטווח ארוך. גם מערכת היחסים בינינו כמנהלי קרנות הון סיכון לבין הגופים המוסדיים, אנחנו מבינים את המצוקות, אנחנו מבינים את הקשיים, ואנחנו משתדלים לפתח מערכות יחסים כאלה שבסופו של דבר יגיעו ליעילות פיננסית מאוד מאוד גבוהה. קודם כל, אנחנו משתדלים להציע למשקיעים שלנו הזדמנות להצטרף אלינו בקו-אינבסטמנט, ברמה שהיא ממש משפרת את היעילות הפיננסית של כל שחקן שעובד יחד איתנו בסיפור הזה, ובסופו של דבר יש לנו עניין שהגופים המוסדיים יצליחו, כי אם הם יצליחו, הם יבואו שוב, והם ישקיעו גם בקרן הבאה. בסופו של דבר, העניין שלנו לא להעלות את דמי הניהול בעוד 0.25% או בעוד 0.5%, אלא המטרה שלנו בסופו של דבר, כאשר אנחנו באים לגייס את הגיוס הבא, שאני מקווה שהוא יהיה הרבה יותר גדול מהגיוס הזה, נוכל לעשות אותו בפרק זמן של שבוע או חודשיים, ולא בפרק זמן של שנה. צריך להבין את הדבר הזה. מעבר לזה, ההשתתפות של הגופים המוסדיים דרך קרנות הון סיכון בתעשיית ההייטק, יוצרת אימפקט אדיר על הכלכלה הישראלית. אימפקט שאני לא חושב שאנחנו היינו ערים עד כמה הוא גדול, אין אם זה נמדד במונחים של ייצוא, במונחים של מס, במונחים של צמיחה. לדעתי, בסופו של דבר, אנחנו צריכים להסתכל על תעשיית ההייטק הלא סחירה ולהבין שאם אנחנו מסתכלים על התמונה הגדולה, אם אנחנו מסתכלים על השוק הסחיר היום, אני לוקח תעשיית ההייטק ומסתכל על מה שנמצא מעל פני המים, כלומר החברות שהן היום סחירות, ואני מסתכל על מה שנוצר מתחת לפני המים, דוגמת קרחון, אז אני חושב שכמות הערך שנוצרת היום בשוק הבלתי סחיר הוא עצום. כל החברות עושות היום מאמץ לא להימחר ולא לצאת פאבליק מוקדם מדי. כולם מגייסות עוד כסף, ממשיכות לצמוח. היכולת שלך להמשיך לגדול ולצמוח בשוק הבלתי סחיר היא הרבה יותר משמעותית מאשר היא כאשר אתה הופך להיות חברה ציבורית ואתה כבר כפוף לרגולציה ולדיווח ולחיזוי וכן הלאה וכן הלאה. ולכן אני חושב שאם ייתנו לגופים המוסדיים הישראלים את ההזדמנות באמת לקנות את המקום עם הקרנות הטובות ביותר, אני חושב שבסופו של דבר כולם ייהנו מזה, העמיתים, המנהלים, התעשייה, הכלכלה הישראלית, וגם בתוך הסיפור הזה כמובן אנחנו. תודה רבה. חמי, תודה רבה מאוד. הפנליסט האחרון שלנו, פרופסור אבנר קלעי, מהפקולטה לניהול הלשון קולר, כאן על ידי בתל אביב. אני אעשה שר ספרים, ברשותכם, בואו נראה איפה זה. אוקיי, רואים אותי? שומעים? אתם רואים את זה? רואים, שומעים וגם מרגישים. אוקיי, נוראי. אז תודה ש... אפשרתם לי להציג את הערותיי לדוח של הוועדה המייעצת. כפי שאתם רואים, אני באוניברסיטת תל אביב, אבל גם באוניברסיטה של יוטה, ומשה ידידי, אוניברסיטת תל אביב, בא קודם. רק שתזכור. מחמת צוק העיתים, אני אתמקד במסקנה המרכזית של הדוח, עליה אני חולק, ואני שמח שישי מיתן אותה ולא הציג אותה, ולמעשה הציג את המסקנות מבלי להסתמך יותר מדי על הצד האמפירי, אבל אני חושב שהוא חשוב, ואני לא בטוח שאין קשר בין הצד האמפירי לבין המסקנות. לדעתי, בניגוד למסקנות הדוח, מהעדות האמפירית המוצגת בו, ואני מקבל אותה כמו שהיא, אלפא ברוטו חיובית,
ואלפא נטו למשקיעים ששווה לאפס, מהעדות הזאת עולה כי מנהלי הכספים בישראל דווקא כן משיגים תשואה עודפת, קרי התוצאות טובות. חשוב להגיד את זה, וזה קשור גם להמלצה שלי, המלצה שלי לכן היא למזער התערבות רגולטורית, ובסך הכל להצטמצם בשמירה על התחרותיות בענף, שכפי שהבנתי מקודמים לי הוא די תחרותי. ניהול אקטיבי בשוק רציונלי, אני ברשותכם יחזור לטיפה לרקע התיאורטי, במאמר שצוטט בספרות המדעית אלפי פעמים, ברק וגרין, מנתחים את ענף ניהול הכספים בשוק רציונלי. אבנר, אני מציע שאולי תשנה את הפורמט של המצגת, כדי רואים עכשיו נוטס כזה, זאת אומרת, צריך, כדי שתעשה מצגת שיראו, אנחנו נראה רק את השקף שאתה מדבר עליו. אתה התקלת אותי פה, אני טוב בדיבורים, לא בעדכון של מצגות, אבל אתם יכולים לקרוא את מה שאני אומר? בסדר, אז תמשיך כדי שנוכל לעמוד במגבלת הזמן, אוקיי. אחרת לא לעמוד, אם אתה תבין, נכון, אל תמשב פה שי, אתה תצא ממני משהו טכני, תראה, אני לא סתם פרופסור, אם הייתי יודע לעשות משהו טכני, הייתי ממש לוקח את זה מקצוע אמיתי. בכל מקרה, גדולתו של המאמר רב ההשפעה הוא בפשטות המסר. הנקודה היא נורא פשוטה. בשוק תחרותי, מומחים שביכולתם ליצור תשואה עודפת. כלומר, בבעלותם טכנולוגיית השקעה, עם ערך נוכחי נקי חיובי, יזכו לתגמול מלא עבור כישוריהם מיוחדים. זאת אומרת, סך דמי הניהול שישולמו להם ישווה לערך הנוכחי הנקי לתוספת הכספים שהם יוצרים למשקיעים. זהו מסר מסלים, משלים לתובנה עתיקת יומין, כי בשוק און תחרותי, הערך הנוכחי הנקי אותו יקבלו משקיעים מן השורה שווה לאפס. ועכשיו זה מסתבך, אני מקווה שתראו את הגרף, אני רוצה להדגים את זה בגרף, רואים? אסף, רואים את הגרף? רואים, כן. יופי, מצוין. רואים, אבל אין כלום בגרף. אין בנדה כלום, יהיה עוד, אל תדאגו, יבוא. על הציר הזה אנחנו מדדים כמות כספים, ועל הציר הזה את כמות הכספים המנוהלים בשח על ידי אותו גוף שיש לו יכולת עודפת בניהול כספים. את היכולת העודפת הזאת נציג במין גרף כזה, שמציג את סך כל עודף התשואה בשח. עכשיו, כמובן שזה סכמטי לצורך המחשה בלבד, כמו שאומרים הקבלנים, ומה שאנחנו רואים פה זה שבחרתי במצב שבו בהתחלה היכולת הזאת עולה כפונקציה של כמות הכספים המנוהלים, אבל היא מגיעה לאיזשהו סף, לאיזשהו גבול מקסימלי, היכולת הזאת היא, יש יכולת גבוהה להקות אולי את השוק שמנהלים מיליונים, עשרות מיליונים, מאות מיליונים, אבל במיליארדים זה כבר לא ילך, וזה הצד של אותו מנהל כספים שיוצר ערך עודף עבור המשקיעים. בנוסף, יש את סך כל דמי הניהול המשולמים, שהצגתי אותם בצורה סכמטית כקו ישר, כמובן מה שחשוב שזה עולה, ככל שיש יותר כספים מנוהלים, משולמים יותר דמי ניהול. כל זמן שאנחנו משמאל לנקודת החיתוך הזאת, זאת אומרת, בנקודה שבה הערך העודף הנוצר מעבר להשקעה במדד היחוס, גדול ממה שמשלמים העמיתים, המשקיעים, יש כאן אלפא נטו חיובית. וכאשר יש אלפא נטו חיובית, העדות האמפירית בעשרות מאמרים מראה חד וחלק, שיש אלפא נטו חיובית כספים זרומים בגוף המנהל. ואז כמות הכסף גדלה, כמות דמי הניהול המשולמים גדלים, ואנחנו גדלים וגדלים וגדלים, בסופו של דבר מגיעים לנקודה הזאת, שבה סך הכספים המשולמים עבור היכולת ליצור השקעה עודפת, שעוד בדיוק להשקעה עודפת. זאת הנקודה שבה אלפא נטו תהיה אפס. אם אנחנו מקבלים את החלק האמפירי בדוח כנכון, ואני לא בדקתי אותו, אני מקבל הכל כפי שהוא, אזי יש לנו פה, כפי שאתם רואים, אלפא ברוטו חיובית, אלפא נטו שווה לאפס, זאת למעשה התוצאה של שוק תחרותי
שבו המשקיעים מקבלים את האלטרנטיבות שלהם בשוק ההון, ואומר, השקעה עם ערך נוכחי נקי שווה לאפס, והמנהלים עצמם יכולים ליצור צחורה עודפת, החלוקה בשיווי משקל היא כזאת, שהפירות של הצועה העודפת הולכים אל המנהלים. לא בגלל המנהלים, אלא בגלל התחרות של המשקיעים שרוצים ליהנות מהאלפא נטו החיובית שיוצרים להם המנהלים. עכשיו, יכול מאוד להיות, זה לא מופיע במאמר, אבל יכול מאוד להיות שנבדוק את זה, נראה אולי שהאלפא נטו משתלית או נמצאים בתחום הזה, שבו מושקע יותר מדי כסף בגוף המנהל, אז אם זה מה שקורה, יכול להיות שצריך להוסיף ולתרום לתחרותיות של ענף ניהול הכספים בישראל, ואולי לאפשר למשקיעים לנהל קרנות פנסיה פרטיות כמו 401k אמריקאי, כך שהכמות שהכספים שתלך אל השווקים המנוהלים תהיה שווה ליכולת שהם ליצור תשואה עודפת. ניהול אקטיבי יוצר על פי נתוני הדוח שלפנינו, ניהול אקטיבי יוצר תשואה עודפת כללית, אבל הפירות הולכות אל המנהלים, שזה מה שמנבא מודל של שוק רציונלי תחרות. תשימו לב שאין טעם להשוות בין האלפא נטו בין מנהלים שונים, כי האלפא נטו תהיה אפס, גם לזה וגם למנהל הזה שיש בו, יש לו יכולת קטנה יותר, הנקודה הזאת שבה אנחנו מגיעים לאלפא נטו שווה לאפס, קורית בכמות קטנה יותר של כספים, הדרך להסתכל על מהי היכולת שאותו מנהל היא כאן, כמה כסף המנהל הזה מצליח לקבל, ועדיין לתת למשקיעים את התשואה האלטרנטיבית, במדד האלטרנטיבי. מסקנות. הממצא, אתם רואים את זה, אסף? כן. יופי. הממצא האמפירי המוצג בדוח, אלפא ברוטו חיובית, ואלפא נטו השווה לאפס, מלמד כי מנהלי הכספים בישראל יכולת ליצור תשואה עודפת, אם לקבל את הנתונים, את התוצאות, כפי שהן. על פי ברקנגרין, זאת התחרות בין משקיעים שמטרתם ליהנות מיכולת יצירת תשואה עודפת של מנהלי כספים, היא זו שמורידה את אלפא נטו לאפס. בהינתן אלפא נטו שווה לאפס, סך כל דמי הניהול המשולמים עומדים מכיכולת המנהל. במאמר רב השפעה שני של ברק, הפעם עם מינסברגן, שפורסם ב-2015, גם הוא מצוטט רבות, הם מוצאים להשתמש במדד הזה, כי לקרן נאמנות ממוצע יכול ליצור עודף של כ-3.2 מיליון דולר לקרן. הערה לגבי ניהול פסיבי, ובזה אני אסיים. אני מקווה שלפני הזמן. אני לא כל כך מסכים עם העדפה שנתגלה בדוח לעבר ניהול פסיבי, בהינתן הנתונים שמוצגים בפרק האמפירי. ראשית, ניהול פסיבי שמשמעותו החזקה פסיבית במדד היחוס, מבטיח אלפא ברוטו שווה לאפס. בהגדרה, ואלפא נטו שלילית. יתרה על כך, בשנים האחרונות חוקרים מצביעים על ירידה ביעילות השוק הנובעת מעליית חלקו של הניהול הפסיבי. שלא כמו בניהול אקטיבי, ניהול פסיבי איננו מתקן תמחור לקוי. לכן, גם אם השקעה פסיבית תוביל הכי לאלפא נטו השווה לאפס, נניח ניהול עצמי נטול עמלות, מנתוני הדוח עולה כי ניהול אקטיבי עדיף, מאחר שהוא גם תורם ליעילות השוק. אנחנו צריכים לחשוב על המשמעות המקרו-כלכלית של מעבר של כולם לניהול פסיבי. נזכור שאם אנחנו, אם יהיה מנהל שינהל את כל נכסי העולם, בהגדרה הוא לא יכול לקוט את השוק כי הוא השוק. ולכן כשאנחנו מדברים על שוק שהולך וגדל, אם הוא מנוהל פסיבית בגדרה, הוא לא יכול להקות את השוק. בנתונים שהוצגו,
בדוח. ראשית, הנתונים שאומרים שהתוצאות הן טובות, ומנהלי הכספים בישראל יש להם יכולת לקחת את השוק, ושניים, שאין שום צורך להתערב ולדחוף אותם לניהול פסיבי מעבר למה שהם החליטו לעשות. זהו, תודה. אבנר, רק אם תוכל בבקשה להפסיק את שיתוף המסך. אוקיי, okay, עכשיו זה כבר שאלה קשה. אוקיי. אוקיי, הנה, אתה רואה, גם פרופסורים יודעים לעשות. מה שאני לומד עכשיו, שיכול להיות שהיית צריך ללכת לקריירה אחרת, אם קצת מעמד הייתי לומד את הקריירה. אחרי שחמי ראה את היכולות שלך, הוא כבר חושב על לממן את הסטארט-אפ שלך בתחום הטכנולוגי בעולם החדש. אוקיי, טוב. אז בהתאם ללוז, אני חושב שאני אתן, כן, שמענו פה הרבה הערות ופרספקטיבות שונות, ניתן לחברי הוועדה, אישה, אני אתן לך לחלק ביניכם, אבל אנחנו רוצים גם אחר כך אולי בכל זאת לנסות לתת הזדמנות לשאלה או שתיים מהקהל, ומבקשים שמי שרוצה בכל זאת לשאול, או שיצביע עם פונקציית ההצבעה, או שיכתוב לנו צ'אט פרטי אם הוא יכול, או שישלח לנו הודעה בדרך אחרת לדן או אליי, בבקשה, אישי, בתור יו"ר הוועדה, יש לך רבע שעה. טוב, אני, כמו שאחרים פה התחייבו, אני לא אצטרך את כל הרבע שעה, ואולי אני אשאיר לאלון בסוף אם הוא ירצה, כי את ברקן גרין, אם יש למישהו פאשן לברקן גרין, זה אלון ברב. קודם כל, אני באמת רוצה להודות לכולם, לכל מי שטרח והעיר, וגם למי ששאל בצ'אט מה שאסף העביר לי. אני מאוד מעריך את זה, אנחנו באמת באמת רוצים לשמוע. אז תודה, קודם כל. ומטבע הדברים, אני לא אוכל להתייחס לכל מה שכולם אמרו. אז רק כמה דברים, לאו דווקא בסדר חשיבות, זה פחות או יותר בסדר שבהם שהדברים הופיעו בהם. מנחם, תודה רבה. שוב, אולי אני לא אתייחס למי אמר מה, אבל כיוון שכבר התחלתי, מנחם העלה נקודה שגם אחרים העלו, מה הבנצ'מרק הראוי לקרנות חוב. זה לא נראית לי נקודה מאוד חשובה להמלצות של הדוח, כי בתקופת המדגם קרנות החוב הם חלק קטן יחסית מכלל הקרנות, וגם התשובה לדבר הזה היא לא כל כך פשוטה, כי לקרנות החוב האלה אנחנו לא יודעים מה הבטא שלהם, אנחנו לא יודעים איזה מחם הם, אנחנו לא יודעים את הסיכון שלהם, אז באיזושהי, אנחנו לא יודעים לאיזה מדד מנייתי להשוות אותם, כל מיני אישיוס שלא מתאימים לדוח, מתאימים לאיזה בית קפה שאני אלך עם מנחם בשמחה, ברמת הדוח, גם אם מסתכלים רק על הקרנות שהן pure equity, PE, VC וכן הלאה, התוצאות הן בעינן, בלי קשר, חשוב למצוא בנצ'מרק לקרנות החוב, בעיקר בגלל שוועדות ההשקעה תהיה להן למה זה בר השוואה, או למה זה מקביל. מההערות, אולי דבר אחד שאני קופץ בו, נדמה לי לימור הציע למה דווקא ה-S&P, זה קצת קשור להערה הקודמת, אז אני מחבר לזה. א', כי זה מה שהספרות עושה, ב' כי זה מדד שהוא הכי obvious, אבל ג' אנחנו מנסים, ובדוח הבא גם נראה למי שרוצה, עוד כל מיני מדדים, נסדק שזה טכנולוגי יותר, וראסל שזה קטנות יותר, ושכחתי כבר מה עוד יש, והסך הכל זה לא ממש משנה, וכמו שנאמר פה, זה גם לא נורא קריטי לרוח הדברים. עכשיו, יש כמה הערות שעלו אצל כמה מהדוברים על, נדמה לי, גיא ולימור, ואני לא זוכר מי עוד, אקטיבי או פסיבי. עכשיו, זה דווקא חשוב לי להגיד. אני אגנוסטי בעניין הזה. לחלק מחברי הוועדה יש דעות, כן? אני רוצה שתהיה בחירה לחוסך. חוסך שרוצה פסיבי יוכל לבחור בזה, שוב, פסיבי במובן של קרן עוקבת מדדי מניות שכירים. מי שרוצה בזה שתהיה לו אפשרות לקרן כזו וזולה ונגישה שתנוהל כמו שצריך עם הרבה מדדים, אולי עם שינויים באסט הלוקיישן לפי גיל ודברים כאלה, ומי שלא רוצה ומעדיף את האקטיבי בבקשה, שתהיה בחירה, ומי שרוצה את האקטיבי
בסדר גמור מבחינה זו שזו זכותם של אנשים להאמין בזה, אבנר או גיא או מי שמכם רוצה, בסדר גמור, אבל בואו נעשה את זה באופן שקוף יותר. נעשה את זה באופן שבו המחיר ברור וידוע מראש, כולל ההוצאות. אגב, בעניין הזה אני לא מסכים ממני, אבל גם היו לי אינסוף שיחות כאלה עם אסף חמדני, אז נדבר עליהן תכף. שזה יהיה שקוף, התמחור לא יהיה שלוש פעמים כשההוצאות ידועות בדיעבד, יהיה תמחור פשוט יותר, אפשר להתווכח איך ומה, זה יהיה קל יותר, או שתהיה מערכת תמריצים, אתם בעד ההשקעה האקטיבית, בסדר גמור, אז לא צריכה להיות בעיה להקים מערכת תמריצים שבה הגוף המוסדי והחוסכת המיתולוגית גברת כהן מחדרה, שותפים באפסייד ושותפים בדאונסייד, כשזה מחושב על פני טווח ארוך. הדוח לא נוקט עמדה, ניסיתי להגיד את זה בסוף, בעד או נגד השקעה פסיבית, בעד או נגד נכסים אלטרנטיביים, אלא רק שתהיה בחירה, ואם הולכים על האקטיבי, שזה יהיה יותר שקוף ועם תמריצים, תמריצים נכונים. שיש עוד הערה שבאה בכמה וריאציות, גם אצל לימור וגם אצל חמי, האם מה שהיה הוא שיהיה, האם העשור האחרון הוא יוצא דופן, והעשור הבא יהיה לגמרי אחר, אז כן, אני, your guess is as good as mine, יכול להיות שחמי צודק והעולם משתנה, יכול להיות שהעשור האחרון הוא חריג, הדבר היחיד שאני רוצה להגיד בהקשר הזה הוא, האם אתם חושבים שייתכן עשור שבו השווקים הסחירים התנהגו לגמרי אחרת מההשקעות האלטרנטיביות? זה בעצם מה שעומד פה, נכון? האם ייתכן ששוקי המניות, שוקי המניות, יקרסו וה-private equity או venture capital יעלו, אני בספק, משום שיש מתאם בין האקסיטים לשוקי המניות, אבל זה לגמרי לגמרי ספקולטיבי. מני הזכיר כמה דברים של משפטנים, אני רוצה להגיד, some of my best friends הם משפטנים, כולל אסף ואחרים. יש פה באמת תפיסת עולם אחרת. א', ההערה שלך נידונה בדוח, יש אפילו דוגמה מספרית. אני לא חושב שזאת בעיה שבלתי ניתנת לפתרון, כמו בדברים אחרים, יש עלויות ויש הוצאות, ויש הדברים האלה באמת, אני אומר את זה בצחוק, חצי צחוק, זה דברים שעורכי דין נוטים לעשות הבחנות ביניהם, וכלכלנים לא מבינים את ההבחנות האלה, וזה משתקף מבחינה מסוימת בדוח. אני לא חושב שיש קושי אמיתי לחזות את העלויות האלה, ולכלול אותם מראש, בדיוק כמו שאתה יכול לכלול, הדוגמה שאני אוהב, מחיר האוטו שאתה קונה, גם את הצמיגים שיצרן הרכב יקנה ממישהו אחר, הוא לא הולך וקונה בטריה או צמיגים וכן הלאה, ואז מביא לך קבלה, וגם את אגרת הרישוי שהיא דומה אולי למה שאתה חושב, יודעים מראש כמה זה עולה, ויכולים להגיד לך כמה עולה האוטו, so to speak, על הכביש. סליחה על הלשון האקדמי. הערת מני גם לעניין ה-PME האגרגטיבי, אז יש דיון בדוח ויהיה עוד יותר בגרסה הבאה, עם ההבחנות שציינתי בין קרנות שהן pure equity לבין קרנות שנראות כאילו הן לא equity, גם על אלה לא בטוח בדיוק מהם, אבל יהיה דיון בזה, אני לא חושב שזה מרכזי לענייננו, שוב כי הכמויות על פני העשור שהלכו לנון equity הן קטנות, בשנים האחרונות זה משתנה. עוד, כן, סליחה, עוד, אלון, רצית לומר משהו? לא. אתם מתקרבים לתקרת הזמן שלכם. רגע, אז אני אעיץ קצת. הייתה הערה אחת גם אצל גיא וגם אצל אחרים על הג'ייקר, כן? זאת דווקא חשוב לי לדבר על זה רגע. הערה הזו, וריאציה שלה אומרת, אתם משתמשים בחישובים בקרנות שעדיין חיות, והנט אסט וליו שלהם גדול מאפס, כן? פה יש, כמו שאומרים בעברית צחה, can of worms, כן? ברמה האמפירית לא משנה שום דבר אם אנחנו מוציאים את הקרנות האלה, ניסינו ואנחנו נראה את זה בגרסה הבאה, ה-PMים נשארים אותו דבר, אולי אפילו קטנים יותר בקצת.
אבל חשוב יותר, מי שמאיר את ההערה הזו משתמע ממנה שה-Net Asset Value שמשתמשים בו הוא לא נכון, כן? הוא לא עומד בלתי מוטה לקאש פלוז העתידיים, ואם זה, אם אתם הולכים עם הלוגיקה הזו, זה יוצר כל מיני בעיות, כולל שכשאדם פורש לפנסיה, הערך הפנסיה שלו לא מחושב נכון, או כשהוא עובר, אז, אבל אמפירית זה לא משנה לענייננו אם אתם מוציאים את ה... את הקרנות האלה. היו עוד הערות של גיא על נכסים אלטרנטיביים ואקטיביים לעומת פסיבי, אני באמת באמת אגנוסטי בעניין הזה, איפה גיא נעלם לי? הנה הוא בפינה, כן. בבקשה, שיתחרו האקטיביים עם הקרן הפסיבי, שהאקטיביים יהיה להם מערכת תמריצים שהם ישימו גם מהכסף להם אם הם מאמינים בזה, או שיתמחרו באופן שהוא שקוף וידוע מראש. אני עוד שני משפטים ואז אני אעצור. חמי, באמת אין בדוח שום אמירה נגד קרנות ההון סיכון ונגד ענף ההייטק ושום דבר מהסוג הזה, שזה ברור לי שזה ליבת הכלכלה. אנחנו, וגם ההערה שלך על שינוי טכנולוגי היא נשמעת לי לגמרי סבירה, למרות שהניחוש שלך הוא כמו ניחוש של כל אדם אינטליגנטי אחר. אני חושב עוד פעם לחזור על אותו דבר, שתהיה לחוסך בחירה אם הוא רוצה בזה בתיק שלו, והסוגיה השנייה שקשורה במה שאמרת היא, גם אם יש שם, אני לא חושב שיש שם תרמגולת שמטילה ביצי זהב כל בוקר, יש שם מדי פעם הצלחות, גם כשיש ההצלחות, חשוב שנגיד איך מתחלקת הרנטה הזו, נכון? הג'יפי בקרן לוקח קצת, מנהל החיסכון הפנסיוני, סליחה אולי לוקח טיפה יותר מקצת, מנהל החיסכון הפנסיוני לוקח עוד קצת, ומה שנשאר מגיע לגברת כהן מחדרה או לגברת סמית מנברסקה, ויכול להיות שהדבר הזה אחרי שלקחו את כולם את חלקיהם, הוא לא כזה יותר טוב מאשר מה שהיא יכלה לעשות בקרן פסיבי. על אבנר קלעי וגם הערה אחת שהייתה בצ'אט, אני לא חושב שאנחנו בפורום לדסקס את ברקן גרין, אלון בטוח ישלח לך 700 אימיילים על זה, ואני רואה בצ'אט גם של יוג'ין וגם של אחרים, בכל מקרה אני חוזר על אותה המנטרה, לא אמרנו שהניהול גרוע, אמרנו שבן אדם יוכל לבחור, ועל השאלה מה יהיה אם כולם יעברו לפסיבי, יש לי שתי תשובות, א', אנחנו מאוד רחוקים משם, קודם תן לי אחד או שניים פסיביים בתור אופציה, לפני ש... והדבר השני, שלא נפתח אותו, אבל אם אתה חושב שצריך שחלק יהיו אקטיביים מסיבות שאינם מטובתו של החוסך באופן ישיר, אז זה כבר שאלה אחרת ששואלת האם תפקידה של גברת כהן מחדרה והחיסכון שלה לשמש לאיזה שהם צרכים חשובים כאלה ואחרים, מלבד עצם החיסכון של גברת כהן, אבל בפרקטיקה אנחנו ממש רחוקים משם, תן לי קרן פסיבית אחת אמיתית שעושה ניהול asset allocation רק בעזרת מדדים סחירים, נדמה לי שיוג'ין שבקהל שלח לי שהפניקס מנסים לעשות את זה, אני לא מכיר, אז תן לי אחד כזה ונדאג לסיטואציה שכולם יעברו לפסיבי בבוא היום. שי, כן, אני יכול להסיט בקשת העבוד? כן. חשוב לי, אני רוצה להקריא לאבנר את הסיכום של המאמר של ג'ונתן ברק. אני אקרא לכם באנגלית, בלעז. I show that when skill is measured correctly, the data are indeed consistent with many skilled managers. זה בדיוק מה שאנחנו מוצאים בראש סלחה חיובית. Who add considerable value, but capture this themselves in the fees they charge. בסופו של דבר, בשיווי משקל, מה שנותר למר וגברת כהן זה אפס נטו. וכל מה שנותר לה זה לשאת, להרוויח איזושהי תוחלת תשואה שנובעת מהסיכון. וכשאתה הולך למשל לדוח של, שנכתב לקרן הנורווגית הגדולה ביותר בעולם, Sovereign Wealth Fund, הם אומרים בפתיח, the return of PE asset class above the public market, should not be interpreted as alpha or risk-adjusted return, since there's free entry of capital. תחרות גורמת לזה שמה שיוותר לנו בסוף, זה תוחלת תשואה שמגדלת. איזה ריש שתרצו.
אם גברת כהן ומר כהן רוצים לשאת בהם, fine, so be it. הוועדה לא אמרה לרגע שעשו... מה שאני... עוד הערה אחת, כי כל ההערות לגבי החישובים, אישה אמר שכבר בוצעו, אפשר לעשות לפני 2008, אחרי 2008, מדדים אחרים, זה לא משנה את המסקנות. אבל יש לי הערה אחת שמוד, אני די, לא יודע, די מזועזע במיוחד ממה שאבנר אמר. אני אתמול, היה לי, עם האקזקיוטיב קלאס שלי, לקחתי אותם לאתר של ונגרד. למדנו דיברסיפיקיישן, קפן, כל מיני אסט פייסים, לקחתי אותם לוונגרד. והראיתי להם כמה ונגרד לוקחת על תיק השוק. ונגרד לוקחת על תיק השוק 3 basis points ב-ETF ו-4 basis points במיוטיאל פאנד שלהם. סינגל דיג'יט בייסיס פוינט, כלומר כמה מאיות האחוז. בפידליטי תמצאו השקעות פסיביות שאתם לא משלמים כלום, אוקיי? לבוא ולהגיד שבארץ אי אפשר להציע דברים כאלה לחוסך ולאפשר לו להשקיע במנגנונים פסיביים, כשבארצות הברית, אבנר יודע את זה מעולה, יותר טוב ממני, יש הגירה פסיבית, הגירה בסכומים אדירים, מאקטיבי לפסיבי, של אנדמה של כל מיני אינסטיטושנס, שנובעת מזה שיש הבנה שההשקעות הפסיביות הן מהווים תחרות לאלה אקטיביות. כמובן, אקטיבי, אנחנו זקוקים לו. צריך שהשווקים יהיו יעילים בזכות המנהלים האקטיביים. אבל למנוע מי או לאפשר למשקיע הישראלי ETF'ים זולים, 3-5, שמעדכנו אותם פעם ב, במחירים סופר זולים, אני לא מבין איך אפשר להגיע למסקנה שהפסיבי זה משהו שלא צריך לתת למשקיע ישראל. לא, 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 לא הבנת אותי נכון. פסיבי בקורדו במקורו ממלך. אבל פסיבי לא שולל אלקטיבי, הוא לא תמיד עדיף אלקטיבי, ויש לו חסרונות בכך, שככל שחלקו עולה, הוא פוגע ביעילות השוק. ואנחנו פה, בגלל תוכנית מקרו-כלכלית, צריכים גם לחשוב על יעילות השוק, שבסופו של דבר כולנו נהנים ממנה. אני זוכר שהייתי, כשהייתי סטודנט צעיר, ושאלו את המנחה שלי, יוג'ין פאמה, כשהייתי סטודנט, אין לי כבר שיער. כששאלו את המנחה שלי, יוג'ין פאמה, תגיד, אתה לא חושב שהשקעות פסיביות יש מספיק? שאלו אותו את זה אז לפני 20 שנה, והוא אמר, לא, אני רוצה לראות הרבה יותר. עכשיו, כמה הרבה יותר? בואו נראה שבשוק בארץ נגיע לאחוזים מספיק גבוהים שתתווכח על זה. אני לא חושב שאנחנו anywhere close. לאפשר ל... אלון, אין לנו חילוקי דעות. גברת כהן, אלון, אלון, ברשותכם, אני אבקש, הייתי שמח להתייחסותכם לבעצם שתי נקודות שאלה גם גיא וגם חמי. הם בעצם אמרו, תראו חבר'ה, אתם בדקתם 10 שנים שבהם המוסדיים למדו. הייתה תהליך למידה של השקעה, של השקעות אלטרנטיביות, אבל אני חושב שהנקודה מאוד חשובה היא שבאמת במהלך ה10 שנים למדו. ונוסף על כך הצביע חמי ואמר, רגע, חבר'ה, אנחנו בעצם בשינוי דרמטי במקרו-כלכלה הישראלית, שבה אנחנו מייצרים מחוץ לשוק השכיר ערך מאוד גדול, שונה מהשוק האמריקאי, ששם זה כבר קיים הרבה מאוד שנים. אומר, ועכשיו השאלה בעצם, איך הדבר הזה משפיע על המסקנות של הניתוח האמפירי, במיוחד לאור זה שיכול להיות שמה שהיה הוא לא מה שיהיה, ומה שיהיה יהיה הרבה יותר אופטימי. אז בוא, התשובה היא די פשוטה, דן. השווקים הם סופר יעילים, אוקיי? יש עכשיו הון שזורם בכל העולם ל-debt fund, infrastructure, P, VC, כל מה שרק תרצה. אז... קודם כל, הוועדה השתמשה בכל הדאטה שהיה לה, זה לא שהתכוונו להשתמש ב10 שנים, הלכנו כמה שיותר אחורה עם מה שיש לנו. אבל זה לא משנה, זה אפילו אם עכשיו השקיעו ב-AI, בהשקעות פנטסטיות, בסופו של דבר, מהו המחיר שישלמו על ההשקעה הזאת? ההשקעה, לא צריך לא לבלבל בין חברה פנטסטית למחיר שאתה משלם עליה, והתשואה שאתה מקבל לקבל עליה. וכל מה שקורה, שבשוק שהוא יותר יעיל, אתה תיכנס במחיר שמגלם את השווי של החברה, ותצא בשווי שמגלם את החברה, ומה שתרוויח,
זאת התשואה שמגלם את הסיכון שבהשקעה ותו לא. זה שלמדו זה פנטסטי, אבל התחרות היא מול המון other private equity שעושים את אותו דבר וגם הם מוכשרים. אפשר, אני אגיד עוד שני דברים בנוסף. האחד, האם יש עקומת למידה, נדמה לי מישהו אמר, במה שאנחנו ניסינו קצת לפרק את הדאטה למה שקוראים בעברית שיחה וינטג'ס, כן, תקופות שונות של קרנות, לא ראינו מגמה ברורה על פני זמן. כמובן, עדיין יכול להיות שבעתיד תהיה עוד למידה. בינתיים לא רואים את זה, יכול להיות שזה מתרחש. אני רוצה עוד פעם לנקודה הזו של האם העתיד שונה מהעבר, כן? זה ברור שאנחנו לא יודעים מה יהיה, כן? אנחנו לא יודעים, אנחנו יכולים להסתמך על מה שהיה, ואני חושב שזה נכון על רוב הדברים שאנחנו עושים, אנחנו מסתכלים על המוניטין של יצרן הטלוויזיה שקנינו, כדי להחליט האם הטלוויזיה הבאה תהיה בסדר. חשוב עוד פעם להגיד, מי שחושב שהעולם הולך להיות שונה, מי שמאמין, זה בסדר גמור, אנחנו לא אמרנו לא לעשות את זה, אנחנו אומרים כל הזמן, שאת הדבר הזה אפשר לעשות באופן שהוא יותר שקוף, מבחינת התמחור, ויותר מיישר את התמריצים של המנהל ושל גברת כהן, ככה שהם ישקיעו בדברים האלה ביחד, זה בסדר גמור, העולם הולך להשתנות, בוא נלך לשם ביחד, גם גיא כאיזה figure of speech של מנהל הכספים, וגם ריקי כהן מחבר, זה בסדר גמור. ישי, ברשותך, עוד שאלה, את רוצה לי להקשות באותו הכיוון, נקודה שעולה פעמים רבות, זה שקרן הפנסיה, צריכה לדאוג לצועה של העמיתים. ורק את זה אני אוהב, בסדר. כן, אני יודע. עכשיו, כאן עלתה שאלה נוספת, שאומרת, רגע, אם קרן הפנסיה תשקיע בהייטק הישראלי, ובתשתיות בישראל, אז התוצאה תהיה שגברת כהן מחדרה, ישתפר מצבה. ישתפר מצבה כי תיסע יותר מהר לעבודה, וכי הכלכלה הישראלית תהיה יותר גדולה, לכן היא גם תפקיד, היא תרוויח יותר, היא תפקיד יותר בקרן הפנסיה, ומכאן תגדל הפנסיה שלה. האם יש הבחנה בעצם בין המקרו השקעה בכלכלה הישראלית, לבין השקעה בלבנות כל מיני מולטי פמיליז באריזונה? אז לי יש דעה על הדבר הזה, אבל זה לאו דווקא חלק מהדוח, כן? זה, לא ראיתי את זה בדוח, זה אני שואל. לי יש דעה, אני, כאילו חברי הוועדה לא בהכרח מסכימים לה, למרות שיש לי הרגשה שחלקם כן. אני חושב שתכלית הפנסיה של גברת כהן, רק לממן את זקנתה של גברת כהן. ואת כל שאר האקסטרנליטיז והמוצרים הציבוריים שהממשלה צריכה לספק לאזרחיה, מורים וגננות, קשרים ומנהרות, תשתית להייטק, בתי ספר כדי שיהיו הייטקיסטים, כל הדברים האלה, יש לממשלה דרכים לעשות אותם, דרך מיסים על גברת כהן, דרך הנפקת אגרות חוב שאולי הקרן של, קרן הפנסיה של גברת כהן תקנה, כל מיני דרכים. ברגע שאנחנו מערבים את השיקולים האלה עם שיקולי ההשקעה, אנחנו מערבבים משהו שמין בשאינו מינו, באריזונה גברת כהן יכולה להרוויח יותר מאשר בדימונה, בסדר גמור, לממן את ההשקעות בדימונה, היא תממן דרך המיסים שלה, אבל זו דעתי הפרטית וזה לא... זה לא בדוח. הדוח. כן. כן. אני רוצה להעיר לך משהו בתור משפטן דן לשאלה הזאת, אני חושב שהניסוח המתוחכם של השאלה הזו, שאומר, אבל בעצם בוא נתעלם מהצועה הפיננסית, העולם יהיה הרבה יותר יפה ולכן החוסכת לפנסיה תרוויח, אני חושב שזאת סכנה אדירה לעתיד הפנסיה בישראל ובכל מקום, הרי הטענה הזאת יש גם בעולם, כי תחת הרטוריקה הזאת, מחר הפנסיה תממן, תבחר אתה את המטרה הפוליטית שאתה לא אוהב, זה יכול להיות או ישיבות או תיאטראות, אני לא רוצה לקחת, ויגידו מה זאת אומרת, גברת כהן מחדרה, רוצה לראות הצגות, או שהיא רוצה ללמוד, ללמד ישיבות וכוללים, וזה עוזר לה לפנסיה. אני חושב שיש פה מדרון חלקלק מאוד מאוד מסוכן,
ולכן אני חושב שזה תפקיד הרגולציה ותפקיד הרשות, שזה חלק מהסיבה שהפרידו אותה, זה לעמוד על המשמר בנקודה הזו. אבל אולי אם דיברנו על הרשות, אז הגיע הזמן לתת לחתן השמחה, למי שהקים את הוועדה, שתייעץ לו, דוקטור משה ברקת, לומר לנו כמה דברי סיום, בבקשה. אני רק רציתי... תודה רבה. כן, חמי, אני חושב שלא הבינו אותך, לא הבינו את מה שאמרת, אני אתייחס לזה, אבל תגיד אתה... לא, בסדר, לא, אני רק רציתי לשאול, בקטע שמדברים על גברת כהן מחדרה, אם אפשר גם להתייחס לגברת סמית מארצות הברית? רק פשוט שנבין. טוב, אני לא חושב שיש בטח, אני חושב שהרעיון הוא, זאת אומרת, גברת כהן בחדרה צריך שלא יסירו לה חסמים להשקעות מצוינות בישראל או בחול, בין אם זה הייטק או בין אם זה כל דבר אחר, זה הכל. טוב, אז לטובת כולם, אני אנסה לקבץ את הרבע שעה ל-10 דקות, אני ידוע כמי שמדבר מהר, ואני אנסה ככה לפשט את הדברים, אבל אני רוצה, חלק מהדברים שאני אתחיל להגיד, יראו כמו סטייה מהדיון, אבל אתם תראו שהכל קשור. אין נושא, מי שמכיר אותי יודע שאין נושא שאני יותר אוהב מאשר שוק ההון, להתעסק בו וכו', ככה שהדיון הזה הוא דיון שאני מאוד אוהב, ויש שני דברים שאני עשיתי לעצמי ככלל בשירות הציבורי שלי. אחד זה להגיד לציבור את האמת. אני רוצה לדבר עם הציבור ביושר, וזה חשוב לי מאוד, ולא לכוון לאיזשהו מקום, ואחר כך ספר סיפורים, ואולי להגיע למקום בדרך של הסיפורים, אני מעדיף קודם כל להגיד את האמת. הדבר השני הוא דבר שאני למדתי, וזו השאלה שאמר לי אחד הרגולטורים, אחד הטובים שהיו פה, לטעמי לפחות, אמר לי שאתה צריך לשאול את עצמך כל בוקר, האם אתה עושה את הדברים לטובת הציבור, האם זה לטובת הציבור. כל צעד תבחן לטובת הציבור. אני שואל את עצמי את השאלה הזאת, אבל השאלה הראשונה היא קלה יותר, כי טובת הציבור זה שאלה של איך אני בוחן אותה ואיך אני מודד אותה, ואני חושב שיש הרבה שמתכוונים לטוב, ולא תמיד התוצאות הן טובות וכך הלאה. זה לא בהקשר של הוועדה הזאת, זה בהקשר הכללי. הוועדה הזאת היא קודם כל דנה בנושא שהוא סופר חשוב בשוק ההון, יותר חשוב מנושאים אחרים שמקבלים טיפול שונה, והלוואי שכל נושא מטופל בצורה כזאת. הנה למשל עכשיו בחוק ההסדרים, בבהילות פתאום עוסקים במבנה של הרגולציה הפיננסית, כאשר הרגולטורים הפיננסיים פה, אני לא מכיר שום כשל, שום בעיה, יש שאלות מסוימות של אוברלאפינג שהן בעיות שוליות, אבל הרגולציה פה שומרת על יציבות הגופים, שומרת על יציבות המערכת הפיננסית, יעילה, מקדמת תחרות, מקדמת טכנולוגיה, אז במקום לבוא ולעשות כמו שאני עשיתי ועדה בלתי תלויה שתעסוק בנושא, אז אני הצעתי לחבריי, גם מנכ״ל האוצר וגם נגיד בנק ישראל, לעשות את זה בצורה הזאת. אני חושב שאחרת הם חשודים כל אחד באיזושהי אג'נדה. בהכירי גם את רמי בלינקו וגם את אמיר ירון, אנשים ישרים, הגונים, אני בטוח שזה יהיה ענייני וטוב, אבל אני חושב שהמשקל של מומחים ואנשים בלתי תלויים הוא דבר שמאוד חשוב גם בצורה שבה מתייחסים להמלצות של הוועדה. אני מקווה מאוד שכמו הוועדה של הוצאות ישירות, שאני לא הזמנתי את הדברים מהם, וכמו ועדת קבל, אני מקווה שלפחות מהוועדה הזאת הנוכחית נצא נזכרים כרשות שוק ההון על ידי זה שנהפוך להיות תאגיד סטטוטורי כמו שצריך ונקבל משאבים רצויים. אז חוזר חזרה לנושא הזה, אני חושב שהחברי הוועדה, יש בהם חוקרים בעלי שם בינלאומי, לא ישראלי ולא אחד ולא שניים, אנשים שיש להם הבנה עמוקה של שוק ההון, של מקרו, של מיקרו, כל מה שתרצו, ואני ממש מברך את המזל שלי שהצלחתי להביא אותם, וזה לא טריוויאלי לבוא לשרת את הציבור, אני מרגיש את זה על בשרי כל יום, לבוא, לעמוד בחזית, ולא בגלל עניינים של כמה אתה מרוויח וכולי, אלא לעמוד בפני ביקורת שתמיד מה שלא תעשה, תמיד יהיה זה שיבקר ויגיד זה לא טוב, והוא יגיד זה בסדר, ותמיד יבקרו ותמיד יעמידו אותך באיזושהי חזית. אז אני ממש מברך על המזל שלי שמצאתי כאלה אנשים טובים,
ורמת הדיון פה, אתם רואים בעצמכם, משקף גם את הרמה של הוועדה, ואני ממש, לא רק שאני מעריך את המקצועיות שלהם ואת היושרה שלהם ואת זה שהם עובדים עבור הציבור באמת, אז אני גם מעריך להם הרבה מאוד תודה וחשוב לי להגיד את הדברים האלה. אני רוצה לעשות שיירינג של מצגת מאוד קצרה, כמו שאמר מנחם ברנר, שזה עוד מזל שלי שהוא איתנו כראש הוועדה המייעצת של שוק ההון, אני לא אגע ישירות לא בנושא של המחקר ולא בנושא של המלצות הוועדה, כי נחכה להמלצות סופיות, אבל אני אגיד כמה דברים שמתקשרים לזה. אחד, זה דבר שהוא לדעתי החשוב ביותר. כאשר באה ועדה שהאינטרס המרכזי שלה הוא האינטרס הציבורי, אין פה שום נגיעה אחרת, וועדה מקצועית ברמה כזאת, אז הסיכוי שאני לא אמץ המלצות של הוועדה הוא לא גבוה. אז אני כבר אומר את הדברים האלה. אני חושב שהמלצות הם כאלה שהתגבשו המלצות סופיות, כמובן תזכרו שיש פה גם תקנות של השר, וגם לשר יש מה לומר וכך הלאה, אבל בסופו של דבר אני לא מיניתי ועדה כדי שהיא תהיה איזשהו פלסטר, או איזשהו פוסטר, או איזשהו ועדה מטעם, זו ועדה שבהחלט אומרת דברים נוקבים, או מציגה דברים בצורה מאוד מעמיקה, ולכן כל רגולטור שלא יהיה, שירצה לבוא ולהגיד משהו אחר, אז הוא יצטרך לנמק היטב למה הוא סוטה ולמה הוא עושה דברים כאלה, ואני בהחלט, גם אם אנחנו נבחר בדרך כזאת או אחרת, אנחנו ננמק כל דבר שאנחנו עושים. אני חושב שאנחנו פספסנו עם הוועדה הזאת לפחות עשור. הדברים האלה היו נדרשים מרגע שאנחנו הבנו להולך שוק הפנסיה, הדברים האלה היו נדרשים ברגע שידין אנטבי פתח את למעשה את ההשקעות בחול, ופתחנו השקעות אלטרנטיביות בנושא של תקנות ההשקעה, ואני חושב שאנחנו צריכים לפתוח עוד ועוד חסמים, וזה מתקשר לשאלה האחרונה של חדן. אנחנו דוחפים השקעות בפינטקים, השקעות באינשורטק, השקעות בהייטק בכלל במדינת ישראל, זה פספוס גדול של התעשייה שלא נכנסה לזה בצורה עוצמתית יותר, החוסכים הם אלה שהפסידו מזה, לא מישהו אחר, זה מה שחמי התכוון אליו. אנחנו נמצאים באקוסיסטם שאנחנו צריכים להשביח אותו, כי מי שיהנה ממנו זה החוסכים, וברמה המשפטית, אסף, אנחנו לגמרי שם, אנחנו קודם כל דואגים לטובת החוסכים, אבל לפעמים יש לנו חסמים שפוגעים בטובת החוסכים, ואת החסמים האלה צריך להסיר, ואנחנו צריכים לדאוג לעשות כל מה שאפשר, כדי שבסופו של דבר באמת יהיה אפשר למקסם את התועלת של החוסכים. בסביבת ריבית נמוכה מתמשכת, יש לנו בהחלט אתגר לא טריוויאלי, לא אתגר שפגשנו בו לפני עשור ולפני שני עשורים. אז מגיע לנו לצאת מחסם שרירותי של ה-0.25, שלומר את האמת, בשבע שנים, שמונה שנים האחרונות שהוא קיים, הוא לא שינה שום דבר, כי הוא לא היווה שום מגבלה אפקטיבית לגבות הוצאות ישירות. אז למרות שהוא לא היווה מגבלה אפקטיבית, הוא היה מגבלה שרירותית, ובאיזשהו שלב צריך לומר מה הצדקה, וזה נבנה כהוראת שעה, ואנחנו לא חושבים שזה נכון, צריך לעבור להסדר קבע. ביטול הוראות שעה ללא הסדר קבע, אנחנו חושבים שזה פגיעה קשה בפנסיה של הציבור, ולכן הגיעה השעה, והדרך הנכונה לטעמנו לעשות את זה, היה להניח תשתית מקצועית רחבה ודיון ציבורי כמו שצריך, ואת זה הוועדה בעצם באה להוביל. לא אגיד, לא אפרט פה את לוחות הזמנים, אתם מכירים, אנחנו בדרך, מקווה מאוד שיונח במהרה יחסית, הדוח הסופי של הוועדה, ומפה נתקדם קדימה לתוך הליך של חקיקה.
אני רוצה להסביר לכם למה בעצם אנחנו לא חושבים שהמוסדיים יכולים להיות מומחים בכל, ולמה השאלה הזאת של ה-diversification benefit, ויש גם co-investment benefits, ויש גם עוד אלמנטים נוספים שאפשר לדבר עליהם. אז הנה את זה רועי אבישי משרודר נתן לי לפני מספר ימים, וכבר חשבתי ששווה לי, כי אהבתי את השקף הזה. את רועי אני לא מכיר, פעם שנייה שאני פוגש אותו, פעם ראשונה היה בהצגה לבנקים הזרים, אבל אהבתי מאוד את השקף הזה שמתאר את המורכבות של עולם ההשקעה היום. אנחנו, יש לנו impact investment שבוודאי יש להם diversification effect, יש insurance linked securities שהם הגיוניים גם מבחינת hedging טבעיים וכולי לתיקים, במקום שאתה רוצה לעבוד גם ב-ALM, כי יש מקומות שאתה תרצה גם לעבוד ב-ALM ולא רק ב-relative return או absolute return. יש מקומות רבים שבהם אין לי שום ספק שהמוסדיים עדיין לא שם, אבל יש מקומות אחרים שהמוסדיים שם, ולכן אנחנו צריכים, אני חושב שישי, אני שמח מאוד על הברה שהוא עשה, אנחנו לא צריכים לפסול, אנחנו צריכים לומר איך אנחנו ממקסמים ועושים אופטימיזציה, ופה יש מקום לכל מי שנכנס לתוך התיק בראייה של תיק השקעות, שמייצר אופטימיזציה של תיק ההשקעות. ה-OECD הציגו את תשואות קרנות הפנסיה בעולם, ועל ידי ה-OECD הם הוצגו כגבוהות מהממוצע, ואם אנחנו מורידים את האג"ח המיועדות, אנחנו נמצאים במקום שלישי או רביעי, אבל כמו שאמרתי לחבר'ה שלי, זה לשנה אחת, ברור שהנתון לא אומר הרבה, אבל מה עשה ה-S&P בשנה הזאת, שנת 2020? ה-S&P עשה 16%, אז האם אני מסיק שכל המדינות פה שמנהלות פנסיה, כל הגורמים שמשקיעים בפנסיה, הם לא טובים כי הם עושים פחות מה-S&P? אז אני צריך להסתכל על תקופת ההשקעות, ואני צריך להסתכל מה ה-objective function. אז אני חושב ש-S&P הוא בהחלט מדד רלוונטי וגם מדדים אחרים, אבל צריך לראות ולהבין שלא תמיד הכל נכנס בתוך הבנצ'מארק. צריך להבין גם את הסביבה של התחרות בעולם הזה. שיעור דמי הניהול נמצא בירידה מתמדת, וגם ממוצע הניודים, אפילו יותר ממה שאמר מני נאמן, זה הרבה יותר מ-60 מיליארד הניודים בכלל הענף, ואנחנו מגיעים לעלויות ניהול די נמוכות. למרות זאת, אפשר לעשות עוד שיפורים. הנה לגבי הנושא של הפקדות, יש קרנות נבחרות שבהן יש דמי ניהול מהפקדה, ואנחנו מדברים לקרנות נבחרות שהן בין 1.5% ל-2.5%. אנחנו לא חושבים שזה מוצדק. הוועדה נתנה לנו גם אור לבוא ולראות, אני לא יודע אם אפשר לוותר לגמרי על דמי ניהול ההפקדה, ושוב אמרתי, אני כרגע לא אומר מה מאמצים, מה לא מאמצים, ולא נכנס לדיון הזה, אבל בוודאי בקרנות נבחרות אנחנו שמנו תקרה של 1%, לא הגיוני שצעירים, בעלי הכנסות נמוכות, שאין להם צבירה, יבואו וינגסו להם בצורה כזאת מההשקעות שלהם, ובוודאי התקרה בחוק של 6% היא פשוט בלתי סבירה בעיניי. אנחנו רואים את הצמיחה האדירה הזאת לצד המגוון, לצד התחרות, אנחנו רואים את הצמיחה הגדולה הזאת שב-2025 כבר יהיה הטריליון דולר ויותר שאני מדבר עליו הרבה פעמים. צריך להבין שפה אנחנו צריכים לבדוק האם אנחנו נמצאים במקום הנכון ומה אנחנו צריכים לעשות קדימה, כאשר אנחנו כבר בסדרי גודל שלא הכרנו בעבר. כל הדברים האלה מביאים אותנו למסקנה שבשלה העת לשינויים מאוד משמעותיים. הוועדה הזאת, גם מבחינת המנדט, ומני, אני רוצה לומר באופן ברור, נתתי מנדט מלא לוועדה להיכנס לכל התחומים, לומר את דברם, יש לי הזדמנות פז שנקראו לפנינו אנשים גם ישרים ואמינים, גם שאינטרס הציבור בפני עיניהם, וגם מקצועיים שאני רוצה שיתבטאו בנושאים האלה בצורה רחבה, מה גם שלפעמים דבר קשור בדבר, ואנחנו חושבים שהדבר הזה יוביל למערכת טובה יותר, נכונה יותר. אני מאמין גם לכל הצדדים, זו האמונה שלי, כי כמו שאמר גם ישי,
אין בעיה עם אפיקים פסיביים שיחיו ליד אפיקים אקטיביים. המוסדיים עצמם עושים, מציעים את זה כבר היום. רק בשנה האחרונה כמעט כל חברות הביטוח ובתי השקעות הוסיפו את ה-S&P 500 כמסלול פסיבי. אז עובדה שהשוק בעצמו מגיע למקום הזה. אבל זה לא אומר שזה יהיה האפיק היחיד, או אפילו האפיק הדומיננטי. אבל ניתן לשוק לומר את דברו. תחרות על הכיפק, בדיוק זה העניין. בואו נסיר חסמים, אני לא מאמין בהתערבות רגולטורית מוגזמת, להפך, בהסרת חסמים, הסרת חסמי השקעה, לצד עידוק של הפיקוח, כי צריך להדק פיקוח וצריך שקיפות. ושקיפות זה דבר חשוב. אז אני חושב ששם אנחנו יכולים לגמרי לתרום כרגולטור, לא כמי שבא ומתערב ושם עוד חסמים תחרותיים, אלא כמי שמפקח ודואג לכך שהתחרות תהיה שם ושהמנגנונים יהיו מנגנונים ראויים. אני חושב שאחת ההמלצות החשובות פה זה הנהגת דמי ניהול משתנים. אני מתייחס שוב לאמירה שגם אסף וגם מני התייחסו אליי לנושא של הראייה המשפטית, ניגודי עניינים וכולי. אז אחד, הוועדה התייחסה גם לזה, אבל אני חושב שכאשר אנחנו הולכים לעולם של דמי ניהול משתנים, בעיית ניגוד העניינים נפתרת, כי יש פה כבר alignment of interest. ואז כאשר אני בעולם של דמי ניהול משתנים, לדבר על הכל כלול, זה לא דבר בעייתי בכלל. ולכן צריך לחשוב על איך אנחנו מנהיגים דמי ניהול משתנים. אנחנו גם, כמו שאמרתי, מכיוון שאנחנו הולכים לפלטפורמות שונות והנגשת אפיקים שונים, אז אנחנו ננגיש גם דמי ניהול דיפרנציאליים. והדבר החשוב הוא, ואני חושב שהוועדה שמה את זה בראש מעייניה, וגם גופי השקעות שמים את זה בראש מעייניהם, וזה משותף לכולם, כולנו מדברים על זה שאנחנו רוצים לקחת את התשואה נטו ולהפוך אותה למדד מחולל התחרות המרכזית. זה השאת הערך עבור החוסכים. אני חושב שאת הדבר הזה אין אחד שלא חושב שזה הדבר שהוא ה-objective function הרצוי. אני לא חושב שיש מישהו שמחפש איזה שהן מטרות אחרות. אף אחד לא רואה דמי הניהול כ-objective function, מזעור דמי ניהול, מכיוון שאז אנחנו באמת יכולים להגיע להחלטות שגויות של מי שנותן לנו את דמי הניהול הנמוכים ביותר, אליו נלך. אף אחד לא חושב שזו המטרה. אנחנו רוצים תשואות גבוהות ביותר נטו. ואיך מקבלים את זה? בואו נראה, שיכול להיות שמסלולים פסיביים ייצרו את זה, יכול להיות שמסלולים אקטיביים ייצרו את זה, אני חושב שיש מקום לבחון את הדברים, ולכן העבודה של הוועדה תימשך לדוח סופי, ואחר כך ניקח את הדברים ונתייחס אליהם בפרוטרוט, אני מניח שיהיו גורמים שונים שיציגו גם ניתוחים שלהם והערות שלהם וכולי, נשמע את הדברים וכמובן נסכים. אז אני מקווה שעמדתי בזמנים. משה, תודה רבה. אישה, אתה עוד רוצה להוסיף משהו? אני רק רציתי להגיד תודה רבה עוד פעם לכולם, גם לפאנליסטים, גם למי ששאל בצ'אט, לא הספקתי, ניסיתי לקרוא לקראת הסוף, הספקתי לענות על איזה שתי שאלות. אנחנו רוצים לשמוע, אתם יכולים למצוא, אני מקווה שאני לא אתחרט על המשפט הזה, את המייל שלי בגוגל, תשלחו לי מה שעולה בדעתכם, שאלות על האמפיריקה, שאלות על ההמלצות, מחשבות, וכמובן יש את הצינור הרשמי דרך הרשות של הגשת, אנחנו רוצים לעשות את הכי טוב שאנחנו יכולים, אז באמת תודה רבה על תשומת הלב והזמן. דמיינים, יש לי שלושה משפטים רק. ודאי. אז אני רוצה עוד דבר שיהיה מול העיניים שלכם. מדינת ישראל, משרד האוצר, לאחרונה, החליט החלטה לגבי האג"ח המיועדות. זה לא מקום שאני רוצה להרחיב לגמרי, אבל שימו לב שמשרד האוצר אומר בעצם, אני מאמין בניהול של המוסדיים, ובגלל זה אני מוכן לתת אפילו ביטוח שמבוסס על הניהול של המוסדיים, ובגלל שהם יודעים להשיג תשואות מעבר ל-4.86 שעכשיו הופך להיות מעל 5%, כי המדינה תצטרך לתת הבטחה ברמה יותר גבוהה מ-4.86. והנה המדינה אומרת, אני מוכנה להיכנס לסיכון הזה, מכיוון שאני חושבת שהתשואות שאני אקבל מהמוסדים יהיו גבוהות יותר. אז צריך גם את זה לקחת בחשבון. תודה רבה, משה. אסף, אתה עוד רוצה להוסיף משהו?
לא, אני רק רוצה להודות לכולם ולהתנצל בפני אנשים שכן הרימו את היד וביקשו לשאול, וגם אנשים עוד מהפאנליסטים שרצו להעיר שאין לנו זמן לכולם. אז כן. אין לכם ברירה, תצטרכו לכתוב ישירות לישי, כמו שהוא הזמין. חברים, תודה רבה לישי יפה, לכל חברי הוועדה, לכל הפאנליסטים, כמובן לדוקטור משה ברקת, לכל מי שטרח ושאל שאלות, לכל כמעט 300 איש שהקשיבו והשתתפו, תודה רבה לכולם וערב טוב.